ושלום לכולם, שבת שלום. אני שמחה מאוד לראות אתכם פה, על אף הזמנים המצערים שגורמים לנו להיפגש, ועדיין יש תועלת גם במפגש הזה, בעיקר בזמנים קשים, כי זאת ההזדמנות שלנו בעצם לקחת את כל הידע ולראות איך הוא מתבטא, גם בתקופות כאלה, אתם תראו שהוא לא סותר, להפך, הוא מתלבש בדיוק על תקופות כאלה, ותקופות כאלה מאפשרות לנו לאמת את הידע. אז אנחנו נראה בעצם שיש לנו אחריות בזמן הזה לבדוק את האמיתות של הידע, עד כמה הוא מתקיים גם בזמנים כאלה, ולראות איך הוא עוזר לנו, מה אנחנו עושים איתו בתקופות הקשות האלה, כי הוא נועד לא רק לימי שלום, אלא גם לזמני מתוקה ומלחמה. אז המטרה שלנו פה זה באמת לחקור כמה שאפשר לעומק, איך הידע הזה מתבטא בתוך התקופה הזאת, ואיך אנחנו עושים בו שימוש, ולפעמים השימוש הוא עבורנו, ולפעמים השימוש הוא עבור אחרים. עכשיו אני ככה קצת בדקתי לראות איזה שאלות מגיעות וכאלה, איזה תכנים אתם רוצים לדבר, ובאמת זה מעניין כי מכולם, עם כל מי שפנה אליי, הגיעו די אותם צרכים. וזה היה מעניין, כי דווקא קצת פחות לגבי עצמנו, שם מי שעשה את הדרך עד עכשיו, דווקא מאוד יפה לראות איך הידע עוזר, ואיך אתם יודעים ליישם אותו, ואני חושבת שזה יהיה בסדר אם אני אגיד שאתם חווים קצת פחות סבל, בתוך הקושי המאוד גדול הזה, הקושי לא, הוא לא מצטמצם, אבל הסבל שבתוכו, טיפה אולי התמצם, ואולי יש טיפה יותר יציבות פנימית, מול כל ההשתנויות וההתרחשויות, אז שם אני ככה מהתגובות שלכם ראיתי שאתם קצת יותר יציבים, אבל הרבה שאלות הגיעו דווקא מהמקום של איך אנחנו עוזרים לאנשים עם הידע הזה, מה נכון לתרגל בזמן מצוקה הזה, איזה תהליך נכון להציע, וגם הרבה שאלות של איך זה בא, איך זה פוגש איתו טיפול אחרות, למשל כל השיח הזה על טראומה ואפשרויות שונות של תרגול, אז איך זה פוגש. אז מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו קצת נעבור על זה, ניתן ממש את הפריסה השלמה של הידע, ואיך אנחנו משתמשים בו לזמנים כאלה, ואני מזמינה אתכם ממש לבוא בהקשבה, לא מתוך הידע הקודם שיש לכם, לא בשביל לאמת בעין דברים אחד מול השני, ולבדוק מה נכון, אל תבואו ככה, אל תבואו עם איך שזה מתחבר לכם לדברים אחרים שאתם יודעים, מה שאני ממליצה זה לבוא נקיים ופשוט להקשיב למה שיש לדרך הזאת להציע, ואז לבדוק אם זה עוזר, אם זה גם עוזר, אנחנו לא חייבים לאמת על זה, לאמת את זה מול דברים אחרים, מבינים את הרעיון? אז ממש אתם תבואו, אתם תשתדלו לבוא בראש פתוח, ואתם תראו גם מתי אתם פוגשים את זה דרך רעיונות קודמים שיש לכם, ואז אתם מתעסקים ב, לסדר את זה רעיונית אצלכם, או מתי אתם פשוט מקשיבים ובודקים את האמיתות של זה, ותבדקו את האמיתות של זה, אתם תראו שאתם ממש מקבלים ידע מוחשי, וידע שאתם אחרי זה גם יכולים להשתמש בו, או לבחור להשתמש בו, אם מצאתם אותו מועיל. אז זה ככה בגדול. אנחנו נעשה גם תרגולים, תוך כדי השיח שלנו, אז אנחנו נתחיל עכשיו בתרגול שהוא, בתרגול שהוא רק להכין את ההכרה שלנו ללימוד, שאנחנו יודעים מי שמכיר ומי שלא מכיר, התרגול של מיקוד באובייקט אחד, אבל אנחנו נעשה אותו שתי סיבות, אחת, להכין את ההכרה שלנו ללימוד, שתכף יבוא, ושתיים, בשביל להתחיל כבר להרגיש מה הדבר הזה שהדרך הזאת של היוגה או של קדן מציעות לנו, את, בעצם את היכולת של המודעות, את היכולת של הראייה, אנחנו כבר נפגוש את זה בתוך התרגול של מיקוד באובייקט אחד, הוא לא נעשה תרגול ארוך, זה כזה קצר רק לפגוש, אחר כך אני אתן איזשהו overview של כל התהליך שאנחנו עושים, אולי נעזר גם בסוטרות קצת, כדי להבין איך זה נראה, ואז ניגש בעצם לתרגל קצת יותר לעומק, את מה שאנחנו רוצים להציע לעצמנו ולאחרים בתקופה הזו, וכמובן תוך כדי גם התייחסות לשאלות שלכם שיבואו, כמו שאמרתי, הן מאוד מועילות, בשביל זה אנחנו פה, אז תרגישו חופשי לכתוב בצ'אט, ואחת לכמה זמן אני אתייחס אליהן. אוקיי?
אז בואו נתחיל מתרגול קצר. אני מזמינה אתכם ממש לתרגל, כדי שתתחברו לזה לא רק רעיונית, אלא על אמת, מתוך התנסות ישירה. אז מוזמנים למצוא מנח נוח, לעצום עיניים, אני סוגרת את הוידאו שלי בינתיים. אוקיי, וקחו כמה רגעים לארגן לכם את המנח הנוח. נתת לנשימה להירגע. ותגידו שלום להכרה שלכם, תראו איך אתם מרגישים היום, שהצהריים זו. יופי. ועכשיו תראו שאתם יכולים בעדינות להתחיל לכוון את תשומת הלב אל הנשימה הטבעית. וכשתשומת הלב מכוונת לנשימה הטבעית, אתם מתחילים לראות מה מתרחש בנשימה. או מתחילים להיות מודעים למה שמתרחש בנשימה, ואני בכוונה משתמשת גם בפועל לראות. זה אמנם לא ראייה עם העיניים, אבל תראו שאתם יכולים לראות או להיות מודעים למה שמתרחש בנשימה, ואתם יכולים לראות מתי אתם מכניסים אוויר ומתי אתם מוציאים אוויר. הפעולה הזאת של הראייה המודעת, זה מה שאנחנו מחפשים בכל הדרך הזו של היוגה. אז תראו שאתם יכולים לראות, להיות מודעים למתי אתם מכניסים אוויר ומתי אתם מוציאים אוויר. לא מעניין אותנו איך האוויר נכנס ואיך הוא יוצא. לא מעניין אותנו, מעניין אותנו רק לראות שמתי הוא נכנס ומתי הוא יוצא. לא מעניין אותנו איך הנשימה מרגישה, זה לא משנה אם היא מרגישה לכם נעימה או לא נעימה, אם היא איטית או מהירה, אם היא רפויה או מקובצת, לא משנה לנו. משנה לנו שאנחנו יכולים לראות את הנשימה, ולראות מתי אנחנו מכניסים אוויר ומתי אנחנו מוציאים אוויר. יופי. עכשיו, תוך כדי שאתם עושים את זה, אתם תתחילו לראות שתשומת הלב לא נשארת כל הזמן על הנשימה, שבאות מחשבות, שבאות תחושות ורגשות, שלפעמים עולים כל מיני ויז'נים מנטליים, למשל אולי של סרטונים שראינו, או תחושות של כאב לב, או צער, או כעס, או בלבול. אתם תראו שאתם יכולים לראות גם מה אתם מרגישים. אתם יכולים לראות את הקיבוץ, אתם יכולים לראות את הקושי, את הרצון לפקוח עיניים. תראו שאתם רואים גם את זה. אתם מודעים גם לזה. ומהרגע שאתם מודעים גם לזה, אתם יכולים כל פעם שתשומת הלב הלכה למשהו שהוא לא הנשימה, להחזיר אותה לנשימה, ולחדש את המודעות לשאיפה ולנשיפה. Okay, אז אין לנו בעיה שתשומת הלב נודדת, אנחנו רואים את הנדידה שלה, ורואים את עצמנו גם מחזירים את תשומת הלב חזרה לנשימה, ומחדשים את המודעות למתי האוויר נכנס, ומתי האוויר יוצא. אנחנו נשאר פה בערך 10 דקות בדממה. שימו לב שאתם יכולים לראות הכל. כל עוד תשומת הלב על הנשימה, מתי האוויר נכנס ומתי האוויר יוצא. וכשתשומת הלב הולכת לדברים אחרים או תכנים אחרים עולים, אתם יכולים לראות גם אותם ולבחור לחזור לנשימה. כמעט 10 דקות בדממה.
מצוין. מעדינות. שחררו את תשומת הלב. העמיקו את הנשימה. תראו איך אתם מרגישים, וכשתהיו מוכנים, תיקחו עיניים. אוקיי, מקווה שכולם חברו. הצלחתם לראות שאתם יכולים לראות? יכולים לראות את הנשימה? יכולים לראות גם תכנים שעולים, תחושות ורגשות? ומקווה ששמתם לב שיש לכם גם משהו שאתם יכולים לעשות. וזה לבחור לאן לנתב את תשומת הלב. והתרגול הזה הוא נמצא בבסיס של כל הדרך של היוגה, ועוד רגע אנחנו נבין למה. אבל בינתיים, אם יש לכם רשמים או שאלות על התרגול, אתם יכולים לכתוב, ונתייחס אליהם תכף. כבר הגיע, וואו, נפלא, כל כך פשוט וכל כך יעיל. נכון. כשאנחנו מבינים מה אנחנו מנחים, מה אנחנו מתרגלים, זה נהיה מאוד מאוד פשוט. למשל, אחת הטעויות שאנשים עושים בתרגול הזה, הם חושבים שלמשל לא אמורות להיות מחשבות ורגשות, ותשומת הלב לא אמורה לנדוד, ולא אמורים להתפזר בתוך התרגול הזה. אבל מי שמבין את ההנחיות יודע שזה בלתי נמנע שנתפזר, בלתי נמנע שיעלו תכנים, בלתי נמנע שבמצבים כאלה כמו שאנחנו נמצאים בהם היום, תכנים יהיו כל כך חזקים, שיהיה כל כך קשה להתרכז בנשימה. ועם זאת, אנחנו רואים שאת הפעולה של הראייה, הפעולה של המודעות, בכלל לא מפריע לה אם יש תכנים או אם יש נשימה. אנחנו יכולים לראות גם את זה וגם את זה. אז למעשה, כשאנחנו מבינים את ההנחיות של התרגול, אנחנו מבינים שהוא מכוון לייצר ראייה, לייצר מודעות, בכלל לא משנה מה האובייקט או כמה הפרעות יש, ולמה התרגול הזה מכוון לייצר ראייה או מודעות, אנחנו תכף נראה. זה בדיוק נמצא, זה בדיוק הלב של כל הדרך של היוגה שאנחנו עושים. אוקיי, אז זה ככה בגדול, ועכשיו אנחנו מוכנים להתחיל. אז... לא, זה היה לי, לא, כי... מעניין למה ששרפתי את זה על החתם, שזה היה... אוקיי. חבר'ה, תשתדלו להישאר על מיוט, אבל כל פעם מחדש אני אעשה מיוט אם צריך. אני אסתכל פה על איזה שאלה שהגיעה. התחדדה לי נקודה, לשים לב רק לרגע שמתחילה שאיפה או נשיפה, לרגע בו מתחילה מחשבה או זיכרון, ואז לזהות את זה ולחזור לנשימה, במקום לתוכן, להסתכל על המהות, נכון? ולראות, כן, שוב, ולראות כל פעם, שבאמת, בין אם יש הסחות דעת, או בין אם יש מיקוד בנשימה, אנחנו עדיין רואים, אנחנו עדיין מודעים, זה חלק קריטי לכל התרגול, ועכשיו בואו נבין למה. אז כמו שאמרתי, הרבה פניות מגיעות אליי, הרבה שאלות, של מה עושים עם הידע הזה, עם הדרך הזאת שאנחנו עשינו, מה עושים איתה עכשיו בזמן המצוקה הזאת, יכול להיות גם מהבחינה של איך זה עוזר לנו, אבל זה רובכם יודעים, אבל איך מנגישים את זה לאחרים. עכשיו אני משערת שפה אנחנו יושבים גם חבר'ה שכבר למדו ועשו את הדרך, וגם חבר'ה שאולי זה קצת יותר חדש להם, אז אני רוצה רגע לסדר את כל הרעיון ולהבין איך הדרך הזאת שאנחנו הולכים בכלל פועלת, איך היא אמורה לעזור לנו. אז בבסיס של כל הדרך, בוא נקרא לזה הטיפולית של היוגה, כל הדרך היא עוזרת לנו, מצוי הרעיון של מה שנקרא מודל הקווים, וציירתי לנו מראש את מודל הקווים, מי שלא מכיר, אני מקווה שתצליחו לראות, אין לי פה אמצעים כל כך מתוחכמים, אז אנחנו נעשה את זה ככה. רואים? תעשו לי עם הראש, אני יודע שאתם רואים? אוקיי, מעולה. אז תראו, זה אנחנו, ואלה הבעיות שלנו. וזה המצב הרגיל שלנו, ובכלל לא משנה איזה בעיות יש. אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שגם לפני שבועיים, היו לנו בעיות. תקימים? והיו לנו בעיות שהן היו יכולות להיות, אם נשווה את זה לעכשיו, זה נראה בעיות מאוד מאוד מטופשות. נכון? במה התעסקנו לפני שבועיים, וכמה קושי היה שם, ועכשיו לאור הבעיות החדשות, פתאום זה נראה שום דבר, אבל הבעיות הן בעיות, זה בכלל לא משנה מה התוכן שלהם, וממה הן מורכבות, יש תמיד בחיים שלנו דברים שאנחנו אומרים, קשה לנו איתם, זה מה שאנחנו מגדירים בעיות שלנו. עכשיו, רוב השיטות הטיפוליות,
רוב הדרכים שאנחנו מכירים, באים להגיד בוא נטפל בבעיות. כן, גם ההכרה שלנו באופן אוטומטי אומרת בוא נטפל בבעיה. אם זה משהו אצלנו באיך שאנחנו מרגישים, בין אם זה בגוף או בין אם זה בהכרה, אנחנו אומרים בוא נשנה את התחושה הפיזית, בוא נשנה את התכנים המנטליים. אם אנחנו מאשימים מישהו חיצוני בבעיות שלנו, אנחנו אומרים בוא נערוק את הבן אדם הזה, או נחליף אותו, או כן, נעשה איזשהו, או נבקש ממנו שיתנהג איתנו אחרת, כדי שלא יגרום לנו לבעיות האלה. אז ברגיל, כשאנחנו מתייחסים לבעיות שאנחנו מיד באים לשנות אותן. עכשיו, היוגה יודעת שהבעיות שלנו לא ניתנות לטיפול. לא ניתנות לטיפול, מסיבה מאוד פשוטה. כי הן לא בשליטה שלנו. מה שההכרה שלנו מעלה, התכנים והרגשות, אף פעם לא יהיו בשליטה שלנו. מה שהמציאות מייצרת אף פעם לא יהיה בשליטה שלנו, ומה שאנשים אחרים עושים ואומרים, אף פעם לא יהיה בשליטה שלנו. אז היוגה יודעת שאין מה להתעסק עם הצד הזה של הבעיות. אין מה להתעסק, אף פעם לא תצליחו לפתור אותם, אף פעם לא תצליחו להגיע למצב שבו יש לכם איזשהו רווחה והחיים שלכם נעצרו על משהו קבוע ונעים. לא יקרה. אז מה היוגה באה ואומרת לנו? במקום לטפל בבעיות, בואו נעצים את עצמנו. רגע, אני אכין את זה. נעצים את עצמנו לרמה כזאת, שמערכת היחסים תשתנה. שמערכת היחסים תשתנה. שאנחנו פה, אנחנו אלה, העצמנו את עצמנו, ואלה הבעיות שלנו. ועכשיו, הבעיות שלנו ביחס לעצמנו, כבר לא נראות כאלה גדולות. זה אותן בעיות בדיוק, לא נגעתי בקו הזה. רק העצמתי את זה. ופתאום אותן בעיות שלפני שבועיים נראו לנו איומות ונוראות, היום אם העצמנו את עצמנו, הן כבר נראות לנו משהו שניתן להתמודד איתו, לא משהו ששובר אותנו. זה הרעיון של היוגה, זה הרעיון של הדרך של קדן, על כל זה, על זה, זה הבסיס של כל הדרך שאנחנו עושים, ומי שמבין את זה, מבין שאין מה להמשיך להתעסק בלשנות את העולם, או לשנות תחושות ורגשות, יש מה להעצים אותנו. מבינים את הרעיון? כן? בשביל זה זה עובד. כי את עצמנו אנחנו כן יכולים לפתח, ובעצמנו אנחנו יכולים לתרגל דברים ולפתח יכולות ולרכוש ידע חדש, ובעצם לעשות תהליך של העצמה. אז כל הדרך מכוונת לזה, ואז אם אנחנו מנחים את עצמנו או בן אדם אחר בתוך הדרך הזאת, אנחנו צריכים להגיד או לשאול, אז איך אנחנו מעצימים את עצמנו? מה הדרך להעצים את המערכת הזאת, כך שבעיות שהיום נראות לנו גדולות, עוד שבוע יראו לנו משהו שניתן להתמודד איתו. ופה יש דבר מאוד מעניין. אנחנו יכולים להעצים את עצמנו בכמה אופנים. דבר ראשון, אני יכולה להעצים את עצמי באופן שאני אתמוך במערכת הזאת של ההכרה והגוף והאנרגיה שלי. אני יכולה לגמרי להעצים את זה. ואז איך זה יראה? זה יהיה למשל תנאי חיים או תרגול שמעצים את היכולות הפיזיות שלי, אני אדאג שהגוף שלי יהיה במצב טוב, אני אדאג שתהיה לי אנרגיה טובה, אני אדאג שההכרה שלי תהיה חדה ובהירה, אני כן, אתרגל כל מיני דברים ועשה כל מיני פעולות, כך שהמערכת שלי תהיה גוף והכרה במצב הכי טוב שיכול להיות. וזה אנחנו מכירים, ותראו, אני אתן פה דוגמה פשוטה, תראו איזה יפה זה. איך זה משנה לנו את החוויה של החיים, אחד הדברים היפים. אם הגוף שלי חלש, אם אני באוברווייט, אם אני לא עושה שום פעילות פיזית, ועכשיו אני מנסה לטפס איזושהי עלייה, כן, או סתם ללכת, כן, איזושהי דרך, אם הגוף שלי חלש והאנרגיה שלי נמוכה, החוויה של העלייה תהיה מאוד מאוד קשה. מכירים את זה? כן? מי שמאשן, מי שבאוברווייט, החוויה תהיה מאוד מאוד קשה, אבל תיקחו את הבן אדם הזה, ועכשיו, שירד במשקל, שיפתח יכולות כוח פיזי, שיפתח אנרגיה טובה, שיפסיק לאשן, אותה עלייה בדיוק, שלפני חודש נראתה לו דבר היום ונורא, ותוך כדי הוא נורא סבל, אותה עלייה עם היכולות החדשות, פתאום תראה piece of cake. פתאום זה יהיה משהו שקל להתמודד איתו, כל החוויה בתוך הטיפוס, כבר תהיה אחרת, זה לא יהיה חוויה של סיוט, זה יהיה חוויה של איזה כיף ללכת. מבינים את זה? עכשיו, זה נכון לגבי כל דבר שאנחנו נפגוש בחיים.
כמה שהמערכת שלנו תהיה יותר חזקה בכל הרבדים שלה, כך יהיה לנו יותר קל לפגוש סיטואציות. אז דבר אחד בדרך הזאת, אנחנו מחזקים את המערכת שלנו, את הגוף, את האנרגיה ואת ההכרה, אבל אנחנו לא עוצרים רק שם. אנחנו מחזקים את המערכת שלנו גם על ידי זה שאנחנו מדייקים את הידע. כי ככל שיש לנו ידע יותר מדויק על הטבע של הדברים, כך כשנפגוש את הדברים, אנחנו נפגוש אותם דרך הידע החדש הזה, או דרך הידע המדויק, ולכן הם לא יהיו מקור לסבל, כמו שאם אנחנו פוגשים אותם דרך ידע פחות מדויק, ואז כל החוויה, בדיוק כמו בטיפוס, היא הרבה יותר קשה. ופה אני רוצה להקריא לכם כמה סוטרות, שהן פשוט מתארות מאוד מאוד במדויק את כל התהליך הזה, 3 סוטרות, שמתארות לנו את כל התהליך שאנחנו עושים, את כל הדרך של היוגה בצורה מאוד מאוד פשוטה. אני משתמשת בתרגום הזה שהוצאנו של הסוטרות, מאוד נגיש, מאוד פשוט, בפרק 2. ופרק 2, סוטרה 15, וככה. החכם בעל יכולת ההבחנה, הוא רואה את הסבל הבלתי נמנע בחיים, העולה בעקבות שינוי, צער, פעולות אוטומטיות ופעילות כוחות הטבע. החכם בעל יכולת ההבחנה. מה שזה בא להגיד לנו? זה בא בדיוק מה שאמרתי קודם ברמה של הידע. זאת אומרת, אם לחכם יש את הידע לגבי הטבע של הדברים, הוא יודע שהטבע של כל הדברים זה להשתנות, הוא יודע שהטבע של כל הדברים זה ללכת לאיבוד או להיעלם, כן? ולכן הוא יודע שהעולם הזה מלא בצער, בוא נראה, מלא בצער, מלא בשינוי, מלא בפעולות אוטומטיות, ובדברים, בפעילות כוחות הטבע, דברים שלא קשורים אלינו. אז החכם כבר בא לסיטואציות כמו שחווינו, כמו שאנחנו חווים בשבועיים האחרונים, החכם בא כבר עם הידע שסיטואציה כזאת היא בלתי נמנעת. לא שהיא לא יכלה להיות נמנעת, היא יכלה לא לקרות, אבל מהרגע שהיא קרתה, זהו, היא בלתי נמנעת, והיו תנאים, וזה מה שנוצר, והוא לא מופתע, החכם לא מופתע מזה ש... אני אקח פה דברים קצת קיצוניים, החכם לא מופתע מזה שאתמול היה לו בית, והיום אין לו בית. הוא ידע מראש שבית זה דבר לא יציב. החכם לא מופתע מזה שאתמול הייתה לו בזוג, והיום הבזוג שלו מתה. למה? כי הוא יודע שהטבע של כל הדברים ללכת לאיבוד. החכם לא מופתע מזה שאתמול הוא היה מאושר, והיום הוא בצער, היום ונורא. למה? כי הוא יודע שהטבע של כל החיים האלה, של כל הדברים היקרים לנו, זה ללכת מאיתנו, ובסופו של דבר הם יביאו צער. החכם לא מופתע מפעולות אוטומטיות, כמו למשל להיות כל היום ולראות סרטונים, או לא להיות מסוגל לעשות כלום בעקבות הזעזוע. למה? כי הוא יודע שזה הטבע של ההכרה, לייצר פעולות אוטומטיות. אנחנו, החכמים, נגיד אנחנו, למה לא? החכמים, אנחנו יודעים שזה הטבע של הדברים, ולכן כשאנחנו פוגשים סיטואציה כזאת, אנחנו באים אליה בעיניים פקוחות, אנחנו לא עומדים ואומרים איך זה קרה, איפה הביטחון שהבטיחו לנו, אנחנו לא מושלים, אנחנו באים מראש עם הידיעה שככה זה. אבל, על אף שאנחנו באים עם הידיעה, כן, שככה זה, אלה הדברים, אנחנו חייבים לשים לב שאנחנו מנחים את עצמנו לפגוש את זה בזמן אמת, כי ההכרה שלנו לא תעלה באופן אוטומטי את הידע הזה. מה שהיא תעלה זה כמה זה היום וכמה זה נורא, וכמה זה לא אמור לקרות, וכמה אני לא בסדר שאני כל היום רואה סרטונים ואחרי זה לא ישנה בלילה, וכמה וכמה וכמה, כן? אנחנו, ההכרה שלנו לא תראה לנו את הידע הנכון, היא תראה לנו את כל האוטומטים שלה של הידע שיושב לנו, שלימדו אותנו, כן? שאמורים להגן עלינו או, כן, לא יודעת, לא אמורים לפגוע בשגרת חיים שלנו, היא אמורה להישמר, לא. אז ההכרה שלנו תראה לנו דברים מבוססים על ידע אולי לא מדויק, אבל כמי שמנחים את עצמם בדרך הזאת, אנחנו צריכים לבוא ולהסתכל על זה, על כל מה שקורה מתוך הידע המדויק, ממש להביא אותו באופן יזום. ואז אני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי, מה בעצם קרה פה?
לפני שבועיים. מה קרה? קרה שינוי בלתי נמנע, קרה פעולות שאין לי שליטה עליהן. מה קרה לי בהכרה? עלו מלא מלא רגשות בלתי נמנעים, רגשות שאין לי אפשרות לשלוט בהם. מה קרה לפעולות שלי ככה וככה? אני ממש באופן יזום מביאה חקירה בשביל לראות שהכל בסופו של דבר מתנהג בדיוק כמו שראיתי שהדברים מתנהגים עוד לפני. כן? כי אם קראנו את הסוטרה הזאת של החכם, החכם עשה כבר תהליך. הוא רכש כבר ידע שהוא משתמש בו בשעות המצוקה, בזמן שצריך. אבל כאילו את התהליך של הרכישה של הידע עשינו עוד לפני, לא בגלל שהלכנו לבית ספר ולימדו אותנו, אלא בגלל שישבנו בתרגול וחקרנו ובדקנו וראינו והסתכלנו על המציאות, וכל פעם מחדש ראינו בדיוק את אותו סיפור. כל הדברים משתנים, כל הדברים זמניים, דברים שאנחנו אוהבים גורמים לנו צער וסבל כשהם משתנים והולכים מאיתנו, וזהו. כן? את כל זה חקרנו ועשינו את העבודה ובאנו עם זה לתוך סיטואציה בהווה. כן? אז בגלל זה זה החכם, והוא יודע, ואז הוא פוגש את הדברים, ועכשיו תראו מה הסוטרה הבאה. כן? מה הדבר הבא שפטנג'לי אומר לנו, אחרי שהוא אומר את זה? סוטרה 2.16, הוא אומר, ניתן למנוע סבל בטרם הופיע. ניתן למנוע סבל בטרם הופיע. אם הוא הופיע כבר, לא ניתן למנוע אותו, הוא כבר הופיע. אבל כל התהליך של היוגה, כל התהליך שאנחנו עושים, זה בשביל למנוע את הסבל העתידי, לא בשביל עכשיו. וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה, כי הרבה פונים אליי ואומרים, מה עכשיו עושים עם אנשים שלא עשו את הדרך אף פעם? כן? אז הם כבר סובלים, אז איך אפשר לעזור להם? אז אנחנו נתייחס לזה, אבל קודם כל אנחנו צריכים להבין שהסיבה שאנחנו היום סובלים קצת פחות, יכול להיות בתוך הסיטואציה הזאת, זה בזכות העבודה שעשינו, בזכות הידע שרכשנו, בזכות זה שפיתחנו חוכמה, ועכשיו אולי אתם רואים, אתם מתנהלים אחרת בתוך כל הדברים האלה שמתרחשים, בתוך הדברים המאוד מאוד קשים. יכולים לראות את זה, אתם קצת יציבות. ראייה של ההשתנות, אין אשליה לגבי הדברים, אז הסבל הוא משמעותית פחות, ובגלל זה כל הדרך של היוגה זה דרך שמונעת סבל לפני שהוא הופיע, כלומר מוודא שבפעם הבאה שנפגוש את המציאות בפרצוף, כמו שפגשנו אותה לפני שבועיים ולאורך כל השבועיים האחרונים, בפעם הבאה שזה יקרה, יהיה פחות סבל בהתנסות הזאת, עדיין יהיה קשה, עדיין נחבב בדיוק את אותם דברים, יכול להיות בדיוק אותו דבר, חוץ מקצת פחות סבל, זה הכל. אז פטנג'לי אומר לנו את זה, ואז אנחנו מגיעים לחלק, לחלק שבעצם מסביר לנו מהי הדרך של היוגה, איך אנחנו מונעים את הסבל בטרם מופיע, מה זה החכם הזה שיודע הדברים, אז סוטרה 17 בפרק 2 אומרת לנו, הסיבה לסבל היא האיחוד בין הרואה לנראה. כלומר, הסיבה שבתוך סיטואציה מסוימת, או שסיטואציה מסוימת אנחנו חווים כסבל, זה לא בגלל שהסבל תמות בסיטואציה עצמה, סיטואציה קשה כן, מצערת כן, אוהבת כן, מקור לסבל לא. מקור לסבל לא, למה? כי המקור של הסבל, לפי היוגה, כן, וכל הדרך שאנחנו עושים, ואנחנו רואים את זה על אמת, המקור של הסבל זה האי ההבחנה בינינו לבין ההכרה שלנו, או בעצם בינינו לבין כל הנראה, או כל הטבע של המציאות. אז ההיעדר של ההבחנה גורם לסבל, וההבחנה עצמה היא זאת ש... תאפשר לנו בפעם הבאה שיבוא קושי לפגוש אותו לא כסבל. עכשיו, באיזה אופן עוזרת לנו ההבחנה הזאת? אנחנו נחזור פה רגע לענייני הקווים שלנו. מהקווים. הבעיות שלנו ואנחנו. ואמרנו, בוא נעצים את עצמנו. איך אנחנו יכולים לעצמם, מה הדבר הכי עצום אצלנו? מה הדבר, כן, מה...
מה אני יכולה להציע לבן אדם שתמיד יהיה יותר גדול מהבעיות שלו? מה? מה תמיד יהיה יותר גדול מהטבע המשתנה והזמני והמצער של המציאות, כן? ושל כל התחושות והרגשות? מה יהיה יותר גדול? ויש רק דבר אחד שיהיה יותר גדול, יש דבר אחד שיכול להכיל הכל, וזה הטבע המודע שלנו. ולכן כשאנחנו מדברים פה בדרך של היוגה להעצים את עצמנו, זה להביא אותנו למקום שמתחיל לזהות את עצמנו, לא עם התחושות והרגשות המשתנים של ההכרה, ולא עם היכולות הפיזיות וכל התחושות הפיזיות שמתרחשות, אלא אנחנו מעצימים את עצמנו בתוך תהליך בעצם של בירור הזהות שלנו, עד שאנחנו מבינים שהזהות שלנו, הטבע האמיתי שלנו, זה הטבע המודע, הרחב, הבלתי מוגבל, הבלתי משתנה, שיכול להכיל כל סיטואציה, יכול להכיל כל רגש, כל תחושה, ובעצמו לא עובר שינוי, בעצמו לא מסתיים, כן? אלא שומר על איזושהי יציבות, על איזושהי רציפות. אז כל התהליך של העצמה של היוגה, זה בעצם התהליך הזה של בירור הטבע האמיתי שלנו, או גילוי הטבע האמיתי שלנו. אם אמרנו, זה שאנחנו לא יודעים מי אנחנו, אנחנו לא מבחינים בינינו לבין הטבע של ההכרה והמציאות, זה גורם לנו לסבל, אז כל התהליך זה בעצם התהליך הזה של בירור של הטבע שלנו, ומהרגע שאנחנו מבררים את הטבע שלנו בצורה מדויקת, אנחנו נראה שהוא מכיל הכל, הוא קבוע והוא לא משתנה, לא משנה איזה סיטואציה חווים. Okay, אז ברור הרעיון? אז, שוב, אני אגיד, בשבילי זה אחד הדברים המדהימים, כי כל היוגה מתעסקת אך ורק בתהליך פנימי שאנחנו עושים עם עצמנו בשקט, לא משהו בחוץ, לא, כן, לא לשנות שום מציאות חיצונית שלא ניתן לשנות, אלא אך ורק תהליך פנימי, ומי שעשה אותו וראה איך הוא פוגש את הסיטואציה אחרת, ומי שעוד לא עשה אותו, ראה את הסבל הגדול שיש עכשיו, ולשמחתנו, אנחנו יודעים שהסבל הוא מוטיבציה ללכת בדרך של המודעות, ולכן אנחנו משתמשים בסבל שפגשנו עכשיו, בשביל להגיד, אוקיי, הנה הזדמנות, רגע אחד לעשות תהליך של שחרור מסבל, כן, או תהליך של, של העצמה, כדי שבפעם הבאה אנחנו כבר נדע, ולא נהיה מושלים לגבי הטבע של המציאות, ולגבי הטבע שלנו. אז זה בגדול. אני אעצור פה רגע לשאלות, תכנס למה שכתבתם, ואחרי זה נמשיך עוד חקירה, בואו נראה מה הגיע. רגע. אוקיי, בואו נראה. האם ניתן לעשות מדיטציה, לא משנה איזו, בזמן כאב פיזי משמעותי, ואם כן, למה לצפות שיקרה? כשיש כאב פיזי משמעותי, או כאב נפשי משמעותי, הרבה פעמים מה שאנחנו נראה, זה שאין לנו יכולת להעביר תשומת לב לשום דבר אחר, חוץ מלכאב או לקושי הפיזי או המנטלי שיש. ולכן לפעמים, במקרים כן, קשים, אנחנו דווקא ניקח את הכאב הפיזי כאובייקט המיקוד שלנו. אם אני אנסה להתמקד במשהו אחר, אני אראה שאני לא מצליחה. אז יכול להיות שכן, במקרה כזה אני אבחר את אובייקט המיקוד שהוא הכאב, ומול הכאב אני אעשה את העבודה. איזה עבודה? העבודה של העצמה. כן, לראות שאני יותר גדולה מהכאב הפיזי. איך אנחנו יודעים שאנחנו יותר גדולים מהכאב הפיזי? אם אנחנו יכולים לראות אותו, אם אנחנו יכולים לראות את ההשתנות שלו, אם אנחנו יכולים לראות אותו עולה ויורד, אם אנחנו יכולים לבדוק שאנחנו שרואים את הכאב הזה, אנחנו יציבים בראייה שלנו מול הכאב, והכאב הוא שמשתנה. אז הרבה פעמים, אני אסכם, שיש משהו מאוד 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 דומיננטי, אנחנו לא נלך להתמקד בנשימה, אלא נלך ללחקור את הדבר הזה, שגם ככה לוקח את כל עצומת הלב שלנו, ונעזר בו בשביל לפתח מודעות, או בעצם בשביל להעצים את עצמנו. מקווה שזה ברור, ונראה מה עוד. כן, אז הקריאה הזה מתוך פטנג'לי,
כן, זה בוא נראה, נניח שהחכם, אנחנו לא מופתעים ויציבים בראייה, ויודעים שכך הם הדברים לאורך ההיסטוריה. איך אני מנגישה את הידע הזה למפוני העוטף ולנערי ונערות המסיבה שאין להם הידע כעת, מה אני עושה איתם כעת? אוקיי, אז אמרנו, בדיוק כן, מי שבעצם עכשיו סובל, זה מי שלא עשו את הדרך לפני, ובעצם מה שאנחנו נרצה לעשות, זה להתאים אותם אל מול התחושות והרגשות שלהם, שתכף אני ארחיב על זה, כן, ניכנס לזה לעומק. תור אחת שצועדת בדרך ומסתכלת הרבה במהלך היום, מתי זה קורה שההזדהות הזאת משתנה להזדהות עם המודעות? לא מרגישה עדיין מזוהה איתה. מרחה את עצמי הרבה להסתכל, אבל זה לא מרגיש כמו הזדהות. מה האופק? זה מנקודת המבט שלך וההתנסות שלך. אוקיי, זו שאלה מצוינת. יש לנו, ככה, יש לנו מצב שבו אנחנו מייצרים ראייה כל פעם מחדש, בשביל לראות את ההבחנה בינינו לבין התכנים, או בינינו לבין המציאות המשתנה. והזהות שלנו היא עדיין לגמרי עם ההכרה, עם המחשבות, עם התחושות, עם הגוף. אם אנחנו רוצים לשנות את הזהות, או נגיד את זה אחרת, הזהות לגמרי תשתנה, רק כשהפעולות שלנו ישתנו, כי זהות זה תוצר של פעולות. אז אין לנו יכולת, אני לא פועלת לשנות את הזהות כאיזושהי אמירה מנטלית, אני זה לא הגוף שלי, אני זה לא הכרה שלי, לא מעניין, לא מעניין. הדרך שאני פועלת זה בתוך סיטואציה לראות את ההבחנה, ולוודא שמדי יום אני פועלת כמי שמבינה את הידע או את הטבע שלה, שאני זאת שמודעת וההכרה היא משהו שבא לשרת אותי. וכל פעם שאני אפעל בצורה מודעת, וכל פעם שההכרה תהיה מכשיר, אבל לא היא בעצמה תחליט בשבילי, מה לעשות, אני אבסס את הזהות שלי כזאת שמודעת, ולאט לאט עם ההתמדה בדבר הזה, אולי יום אחד אני אגלה שהזהות שלי התחילה להשתנות, כי אם כל פעם אני פעלתי, כן, לא הייתי חייבת לפעול לפי מה שההכרה מעלה, ויכלתי לפעול באופן מודע, הפעולה הזאת של לפעול באופן מודע, היכולת הזאת בעצם בסופו של דבר תבסס אצלי את הזהות, של אני זאת שמודעת, וההכרה היא מכשיר, וההכרה היא משהו שמעלה מלא מלא תכנים, אבל אני בעצמי חופשייה מהם, ומשוחררת מהם. אז הזהות בסופו של דבר משתנה רק מתוך פעולות, ורק ההתמדה בפעולות תשנה סופית את הזהות, התמדה בפעולות מודעות, אבל אנחנו לא צריכים להגיע לשם, לא חייבים להגיע לשם, מספיק, שבכל נקודת זמן אני יכולה לייצר תשומת לב, ראייה, ובאותו רגע לראות את ההבחנה ביני לבין התוכן ההכרתי או הסיטואציה החיצונית. נראה מה עוד. אוקיי, שואל בשביל אשתי. איך בעצם האדם יודע שהוא לא סובל? אז בוא נשאל איך אדם יודע שהוא כן סובל. כן? אין לנו ספק שמה. כשאנחנו סובלים אנחנו רואים. אנחנו רואים את המצוקה שלנו, אנחנו רואים את הרצון האוטומטי לשנות את הסיטואציה, להפסיק את ביוגה, הסבל נקרא דוקה, קיבוץ של המרחב הפנימי. אנחנו נראה שאנחנו רוצים להפסיק את הקיבוץ הזה, ואנחנו רוצים לעבור למצב של סוקה, של התרחבות. אנחנו נראה שאנחנו במאבק עם המצב ובחוסר צביעות רצון, וכן, כל הדברים, כל אחד איכשהו פוגש את הסבל. כן, אבל ברור לנו לגמרי מתי אנחנו סובלים. איך אנחנו יודעים שאנחנו לא סובלים? שאנחנו חווים בדיוק את אותם דברים, אותו קושי, אותו צער, אותו דוקה, אותו קיבוץ, אותם דברים בדיוק, אותם פחדים, אותם כעסים, אותם תשוקות, חווים הכל בדיוק אותו דבר, אבל אנחנו בעצמנו נראה שאנחנו משוחררים מסבל, אנחנו נראה שאנחנו יכולים לפגוש את הכל, ואין לנו צורך לשנות את זה. אני לא חייבת עכשיו ישר ללכת לבטל את הקיבוץ, ישר לחשוב מחשבות שמחות בשביל להפסיק את הצער, ישר לעשות כל מיני דברים כמו שאנחנו עושים ברגיל. אנחנו נראה שאנחנו פשוט יכולים בעיניים פקוחות לשבת, או להסתכל על כל הסיטואציה ולהגיד איזה חרה זה. כי חרה זה חרה. איזה חרה זה. זה חרה. אבל אין שם את האקסטרה רמה הזאת של הסבל,
ושזה לא אמור להיות, ואיך זה קרה, ואיזה קורבן אני, ואיזה מתקנה, וכאלה דברים. אז ממש אפשר לראות שאנחנו פוגשים את זה אחרת, ואני יכולה להגיד שמתוך הסיפורים שלכם, שאתם ככה מדברים איתי ומספרים לי, אני רואה את המפגש האחר שיש לכם עם המציאות, ואני רואה שיש פחות סבל. היציבות הזאת שאתם פוגשים אל מול הדברים, זה בדיוק המקום הזה של הפחות סבל. ותראו כמה, תראו כמה זה מעניין. כי מהרגע שאנחנו סובלים פחות, יש לנו הרבה יותר פניות לעזור לאחרים. אתם רואים את זה? נכון? תראו את האנשים מסביבכם מתפרקים, אבל אתם חווים את אותו קושי ונמצאים שם בשביל לעזור. לעומת בן אדם שחווה את הקושי וסובל ממנו ועכשיו מנסה להפסיק אותו, וכל תשומת הלב שלו איפה? אין רק פה, ולא יכול לפנות החוצה לעזור לאף אחד. אז זה גם מעיד ככה, אנחנו יכולים לראות עד כמה התפתחנו בדרך הזאת. בוא נראה עוד דברים. גלית, אני אשמח לשאול אחרי הצ'אט. כן, עדיף לשאול בצ'אט, בסדר? ואשר לפתוח מיקרופונים, אז אם את יכולה בבקשה לכתוב, זה יהיה יותר קל. אוקיי, בוא נמשיך. במפגש הקודם דיברת על דרמה, עם מה אנחנו מזדהים, איך זה מתחבר עם גילוי הטבע האמיתי שלנו. בואו ככה נבהיר שוב מה זה העניין הזה של הדרמה. הדרמה זה מה שמקיים אותנו. מה שמקיים את המערכת הזאת שלנו, כן, הגוף וההכרה וכל הידע וכל הדברים. אז מה, בעצם הדרמה שלנו זה מה שמקיים אותנו, ואנחנו יודעים שבתוך הדרך הזאת, ככל שאנחנו יותר מודעים, כך אנחנו יכולים לפעול יותר לטיפוח הדרמה שלנו, או להליכה, לפעול לפי הדרמה שלנו, מאשר לפעול לפי התחושות והרגשות המשתנים של ההכרה. איך זה נראה בפועל? למשל, אם מה שמקיים אותי זה ההורים שלי, כי הם הביאו לי חיים, אז חלק מהדרמה שלי זה לתמוך בהורים שלי חזרה, לקיים אותם, אז אני מקיימת את הדרמה שלי. ועכשיו, יכול להיות שההכרה שלי אומרת לי לא בא לי, לא בא לי לעזור להורים שלי, הם עצבנו אותי, הם לא נתנו לי מה שהייתי צריכה, הם סתם זה. אם אני אלך לפי ההכרה שלי, ואני אראה שאני לא פועלת באופן מועיל מול ההורים שלי, כן, או מזניחה, או כל מיני דברים כאלה, אבל אם אני יכולה לראות את ההכרה אומרת לי, לא בא לי לעזור להורים שלי, אבל אני יכולה לראות שאת הדרמה שלי, שהקיום שלי הוא בלתי, הוא תלוי בקיום של ההורים שלי, או בעצם בדרמה הזאת, אז אני יכולה לפעול בשביל לקיים אותה. אז ככל שאנחנו יותר מודעים, ככה, ויותר מבוססים בטבע המודע שלנו, ככה אנחנו יכולים לראות את ההכרה ואת הרצון שלה לפעול באנוכיות, ואנחנו יכולים להפנות את תשומת הלב ולפעול באופן מודע, ולממש את הדרמה שלנו, לתמוך בקיום שלנו באופן מודע. אז כמה שאנחנו יותר מודעים, כך יש לנו אפשרות יותר לקיים את הדרמה שלנו. כמה שאנחנו פחות מודעים, אנחנו נראה שאנחנו רק מקיימים את האנוכיות של ההכרה שלנו, שכמובן דואגת שיהיה לה נעים. אוקיי, נמשיך. לא פשוט להימצא בחברת חברים ומשפחה שלוקחים את המצב כסבל נורא, ושאין להם את המודעות לידע של היוגה. איך ניתן עם הקושי? כן להיות עבורם ולהכיל אותם. כן, זה בדיוק זה. מכיוון ש... בתוך הדרך הזאת, אין לנו בעיה להכיל את הקושי שלנו, מה אכפת לי שקשה לי? מה אכפת לי? למה אני צריכה לפעול לפי זה? הקשה לי הזה זה של ההכרה, וזאת ההכרה שאומרת, קשה לי להיות בחברת אנשים שסובלים, אז אני לא שם, אז אני הולכת ועושה דברים אחרים שעושים לי יותר נעים. אבל זה לא הדרך של היוגי, לא הדרך שלנו, של האצ'ריות, של מי שהולכים בדרך הזאת. כמי שמפתחים מודעות, כמי שעושים את הדרך של שחרור מסבל, אני רואה את ההכרה שלי אומרת לי, זה קשה, זה לא נעים, זה לא כיף, כל היום אני צריכה לשמוע כמה הם מסכנים, וכמה הם קורבנות, וכמה וכמה, ולא בא לי להיות שם. אני רואה את כל זה, ומשתמשת בזה, בשביל לפתח מודעות, ומתוך המודעות שאני מפתחת,
אני אומרת, אוקיי, מה הפעולה המועילה, מה תהיה הפעולה המודעת, מה תהיה הפעולה שתבסס אותי בזהות המודעת שלי, ולא בזהות שלי עם התכנים המשתנים של ההכרה, מה תהיה הפעולה? לתת מענה לצורך. אז אם יש אנשים שצריכים את הנוכחות שלי, או שהנוכחות שלי יכולה לסייע להם, או הדיבור שלי, העשייה שלי איתם יכול לעזור להם, אז אני איתם יחד עם מה לא בא לי של ההכרה שלי. אז זאת הדרך, אין לנו דרך אחרת. אחרת, אם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים תמיד על אוטומט. מנסים לייצר אצלנו נעים, ולהימנע מהלא נעים. נהיה פה רגע קשוחה. כל הסיטואציה הזאת של השבועיים האחרונים, קרתה בגלל מה? בגלל אנשים רעים שנמצאים בצד השני ורוצים לרצוח אותנו? לא. היא קרתה בגלל בדיוק אותו מנגנון שגורם לי לא לעזור לאנשים, כן? שכשקשה לי ולא נעים לי, או להכרה שלי קשה ולא נעים, מיד היא רוצה לשנות את זה לנעים. זאת הסיבה שאנשים רוצחים אחד את השני, כדי שיהיה להם יותר נעים, שיהיה יותר בטוח, שלהם יהיה יותר חופש, כן? או לא משנה מה. וזאת הסיבה גם למה אנחנו נמנעים היום מלעזור לאנשים שאולי לא נוח לנו בקרבתם, אבל זה אותו מנגנון, תבינו עד כמה זה קיצוני, לכולנו יש את אותה הכרה, אנחנו אין לנו הכרה יותר טובה מלחמאסניקים, אין לנו, לא יעזור לכם, אתם יכולים לחשוב שאתם, יש לכם, אין לכם, יש לכם בדיוק את אותה הכרה, ומה שהם עושים ומה שאנחנו עושים זה בדיוק אותו דבר, אנחנו כולנו רוצים, או נגיד את זה קצת אחרת, מה שההכרות שלנו עושות, זה בדיוק אותו דבר אצל כולם, כן? כולל גם, בוא ניקח קצת, נדבר על אקטואליה, כולל גם כל מה שקורה בעולם, ותמיכה של אנשים בישראל, או נגד ישראל, כן? קורה בדיוק אותו מנגנון, בהכרות של כולנו, הן הולכות למה שעושה להם נעים, ורוצות להפסיק את מה שעושה להם לא נעים, אז אם מה שעושה לי נעים, אם מה שעושה לי, בוא נגיד לא נעים, כן, זה קיום של עמים אחרים או אנשים אחרים, אז אני אלך וארוג אותם, או אני אלך ואתרחק איתם, ואני אלך וכן, אבדה שהם לא בקרבתי, ואני אלך אל עבר מה שכן עושה לי נעים, ותראו איך כולנו באותה סירה, כן, מה שהחמאס עשו, הלכו לפגוע במה שעושה להם לא נעים, ולקיים את מה שעושה להם נעים, מה אנחנו עושים עכשיו, כן, הולכים לפגוע במה שמבחינתנו היה המקור שלנו של הלא נעים, ומנסים לשמר את מה שעושה לנו נעים, ומה קורה בכל העולם כשהוא לוקח צדדים, זהו, הולכים לאן שנעים, ומתרחקים מהלא נעים, אז כולנו, בתוך הבלגן הזה, ולאורך כל החיים שלנו, עושים בדיוק את אותו הדבר, וכל עוד אנחנו עושים את זה, אנחנו לא נצמח, זהו, אנחנו נשאר מזוהים עם ההכרה שלנו, ורק, אם נפתח מודעות אל מול האוטומט הזה של ההכרה, של כל ההכרות, אותו דבר, רק כשנפתח מודעות אל מול זה, נוכל לגדול מעבר לזה, ויום אחד נגלה שאנחנו יכולים לפעול אחרת, גם כשלא נעים להתקרב, וגם כשיש משהו נורא נעים, אבל אולי הוא לא מתאים או לא מועיל, אז לדעת גם להתרחק, כן, גם מדברים נעימים. אבל שזה ברור, בוא נראה מה עוד יש. אני מבינה בשכל את חשיבות עבודת העצמה, ומבינה שאני נבדלת מול עולם התופעות, הרגשות, ועדיין אני לעתים נופלת בסבל, אין בעיה, מתי אנחנו נופלים בסבל? כל פעם שאין הבחנה, אפילו פטנג'לי אומר לנו באחת הסוטרות, לא עכשיו קופצי המספר, אבל יהיו רגעים שגם אצל החכם יהיו רגעים של נפילה, רגעים שבהם אין הבחנה, ואז אין בעיה, ראיתי שאני רואה שעכשיו אני סובלת, אני מבינה שאני לא בהבחנה, ומה אני עושה? מייצרת הבחנה. מול מה? מול הסבל שיש כרגע. אני משתמשת בו כדי להסתכל עליו. אומרת, הנה סבל. מי אני מול הסבל הזה? אני זאת שרואה אותו, אני זאת שמודעת אליו, והסבל גם לא היה פה תמיד, לא יהיה פה תמיד, יש לו את הטבע המשתנה כמו של שאר הדברים. אז אין שום בעיה ליפול. בסדר? פשוט תסתכלו על הנפילה, ותראו שאתם ממשיכים באותו רגע את הדרך שלכם. אני רואה שלאורך היום אני במודעות ובהבחנה מצליחה להכיל את כל מה שקורה, בלילה פתאום הפחד עולה לי ונהיה גדול ממני, במיוחד בחלומות שהם יותר קשה לי להיות במודעות. אוקיי, אין שום בעיה. נמנע או בלתי נמנע שבלילה יעלה הפחד? מה אתם אומרים? נמנע או בלתי נמנע שיהיה לנו קשה
לישון בלילה, שיציפו אותנו מלא דברים, בלתי נמנע. בלתי נמנע, החכם יודע את זה. אז מה הבעיה? אז אני לא ישן שבועיים, לא ישן חודש, לא ישן חצי שנה. מה יקרה? בסך הכל, הדבר היחיד שנדרש מאיתנו, זה ללמוד את הטבע של המציאות, את הטבע של ההכרה, ואת הטבע של המציאות החיצונית. אז אני לומדת, בתקופה הזאת של השבועיים הקשים האלה, אני פשוט לומדת איך הדברים עובדים. אני לומדת איך ההכרה שלי מתנהגת בתוך הדבר הזה. איזה תכנים היא מעלה, פחד, כעס, אשמה, מלא מלא דברים. ואני רואה את כל זה, ואני אומרת, אוקיי, ברור שזה מה שיהיה עכשיו. זה רק שאנחנו מנסים להפסיק את הדברים המאוד מאוד טבעיים האלה, ששם אנחנו נכנסים לפלונטרים, כי אנחנו רואים שאנחנו לא יכולים להפסיק. אז ההמלצה שלי זה לא לנסות להפסיק את הפחד או לישון טוב בלילה, להפך, תשתמשו בו, תראו את הפחד, תראו את כל התכנים ואיך הם קשורים למה שקראתם באותו יום או ראיתם באותו יום, תראו שאתם לא ישנים טוב בלילה ותגידו, ככה זה, ככה זה בתקופות של מצוקה, זה מה שקורה, לא אמורים לישון טוב, לא אמורים לא לפחד, אבל האם הפחד וזה שאתם לא ישנים טוב מונע מכם לראות, מונע מכם להיות מודעים? לא מונע בכלל, ואז אתם תגלו שבדיוק באותו רגע שאתם עושים את זה, ומסתכלים על הפחד, מסתכלים על הרצון שלכם להפסיק אותו, אבל ממשיכים להסתכל, ולא מתחילים לפעול באופן אוטומטי עליו, אתם תראו שבאותו רגע המשכתם את הדרך, ובאותו רגע התחזקתם בטבע המודע שלכם, ואם תמשיכו, אתם גם באותו רגע, בתוך הטבע המודע שלכם, תהיה רווחה, תהיה רגע אחד שאומר, אז אני מודע, ופה זה הקושי לישון. אני מודע, ופה זה הפחד. ובאותו רגע תרגישו את היציבות אל מול כל ההשתנויות. הבעיה שלנו, שאנחנו כל הזמן מנסים להפסיק, לשנות, להילחם בדברים שהם לגמרי לגמרי טבעיים, אין צורך. אוקיי. אוקיי, בוא נראה. מעניין אותי אם את מתייחסת לדרמה כמשהו שזה אצל כולם, או שזה משהו אינדיבידואלי. כלומר, האם הדרמה כלפי המדינה, או כלפי החברה שלי, העם שלי, משהו שזה אצל כולם, או שזה עניין אינדיבידואלי. זה עניין, יש דברים שהם משותפים לכולם, כמו למשל, לכולנו יש דרמה כלפי ההורים שלנו, כי אין פה מישהו שנולד בלי הורים. אנחנו לא בחיים, אנחנו לא היינו יכולים לבוא לידי קיום אם אין לנו הורים. אז זה משהו שהוא משותף לכולם. ועם זאת יש דרמה שהיא מה שנקרא צבא דרמה. הדרמה העצמית שלנו, שהיא כבר תלויה ביכולות שלנו. למשל, הצבא דרמה שלי, זה להנגיש את הידע הזה. למה? כי זה מה שאני יכולה לעשות. זה מה שאני יודעת לעשות בעולם הזה. שם יש לי, שם אני יכולה להועיל, שם אני יכולה, כן, לתמוך בקיום. אבל באותה מידה, הצבא דרמה יכולה להיות בלהילחם ולהיות חייל, הסוודרמה יכולה להיות לתכנת, הסוודרמה יכולה להיות לצחצח נעליים, לא משנה, כל אחד והשירות שלו בעולם הזה, בהתאם ליכולות שיש לו. ואחד הדברים היפים, למשל שרשומים בבאגבד גיטה הזה, אין לנו מה לקנא בדרמה של מישהו אחר, בסוודרמה של מישהו אחר, כל אחד והיכולות שלו, והיופי הוא שאם אני מבינה במה היכולות שלי ואיפה אני יכולה לתרום לקיום ולתמוך, אז אני משתמשת ביכולות האלה בשביל לשרת ובאמת לתמוך. אבל אם אני מתעסקת כל הזמן בלמה אני רוצה גם, כן, ללמד, אבל אין לי את היכולות, כן, ואני רק מתעסקת בזה כל הזמן, אני אראה שאני לא מגשימה את הדרמה שלי, כי אני מתעסקת בדרמה של מישהו אחר, במקום לבדוק מה היכולות שלי ואיפה אני יכולה לתרום. אז בגלל זה בבאגבד גיטה אומר, אל תקנו בדרמה של מישהו אחר, אל תתעסקו איתה, תתעסקו בלראות איפה אתם יכולים להועיל, לפי היכולות שיש לכם. זה הכל, זה הרעיון של דרמה עצמית. אז הרצון לטוב זה למעשה ההכרה שלנו, שאומרת זה נעים לי וזה לא. כן, יש את הרצון לטוב, ההכרה תמיד מכוונת לטוב, אז היא תמיד תרצה לנוע אל הטוב, ומבחינתה מה שהמקור לטוב, זה מה שהיא תלך אליו, ומה שלא עושה טוב, מזה היא תתרחק.
מקווה שאתם שומעים אותי טוב, יש פה קצת בעיות בקליטה. את מעקרת את המושג מוסר מתוכן. כן, מוסר זה דיון מאוד מאוד רחב, הידע שיש לנו לגבי מוסר הוא מאוד מאוד לא מדויק, אבל אני לא אפתח את זה עכשיו, אני אשמח בהחלט לדבר על זה אולי יום שישי הבא, או אם יהיה לנו זמן. אם אנחנו הולכים בדרך ורואים שכל מיני דברים מאוד טובים קורים, אפילו חלומות שמתגשמים, יש חלומות שהם עניין של מזל, זה דברים שאף פעם לא חשבתי שיהיה סיכוי וזה קרה. האם יש קשר בין זה לבין הליכה בדרך? כן, בהחלט. אנחנו, מהרגע שאנחנו משנים את התנאים, דברים אחרים יכולים לצוט. אז אני משנה את התנאים הפנימיים שלי, משנה את הפעולות שלי בעולם, משנה את הדרך שאני רואה דברים, ולכן דברים מתחילים להתממש אחרת, זה בהחלט אחת התוצאות של ההליכה בדרך. מאוד. מה בין הנעימות לפעול טוב לבין הנעימות לאכול מעדן? כל אחד והמקור שלו לנעים. אין, זה לא משנה. יש מישהו שהמקור שלו לנעים יהיה להיות פילנטרופ, ויש מישהו אחר שהמקור שלו לנעים יהיה משהו מאוד מאוד פנימי אנוכי, אבל שניהם פועלים באותו אוטומט, ואותה תנועה אל עבר טוב. צריך לדבר על איך לעזור למי שאין לו את הידע, כן, זה בהחלט אנחנו מתחילים להגיע לשם. ראייה, תכף נרחיב על זה, ראייה מודעת אל מול אדישות. יכולה להתייחס לזה, איך אני אדע שאני לא אדישה. כן. אין שום בעיה עם אדישות. אדישות, אם אנחנו נבדוק, ונכניס את זה לתוך התהליך שאנחנו עושים, האם אתם יכולים להסתכל על אדישות? יכולים לראות אותה עולה ויורדת? עוד מופיעה, לפעמים נמצאת, לפעמים לא. גם אדישות היא בסך הכל עוד תחושה, עוד הרגשה, עוד משהו שעולה ויורד בהכרה שלנו. אז כשאנחנו נראה אדישות, אני יכולה להבחין גם בזה, ואני רואה את זה, ואין שום בעיה שזה יהיה, אני משתמשת בזה בשביל לייצר מודעות. מה ההבדל בין מודעות לאדישות? אדישות זה אובייקט שאני רואה, ויש לו את הטבע הזמני והמשתנה, לעומת הטבע הרואה שלי או המודע שלי, שהוא לא יהיה אובייקט, והוא תמיד נשאר אותו דבר, אני תמיד תמיד יכולה לראות. למה מתבלבל לנו? כן? למה מתבלבל לנו בין אדישות למודעות? במודעות יש שוויון נפש, מעצם העובדה שאנחנו מאפשרים להכל לעלות, והשוויון נפש הזה לפעמים הוא נראה לנו כמו אדישות, כאילו לא אכפת לנו, אבל זה לא שלא אכפת לנו, אני יכולה להיות בשוויון נפש מול זה שאכפת לי או שלא אכפת לי. השוויון נפש הזה הוא נובע מתוך העובדה שהטבע של המודעות זה טבע יציב ולא משתנה, ובעצם מאפשר לכל התופעות להופיע, בין אם הן נעימות או לא נעימות. בעוד אדישות, תהיה משהו שלא מאפשר לתופעות אחרות לעלות, באותו רגע שאני מרזיקה את האדישות, ורק בעצם אדישות תהיה שם, ואפילו אתם יכולים לראות שמי שמנסה להרזיק אדישות או לייצר אדישות, נגיד אם אני אומרת, לא אכפת לי, לא מזיז לי, לא מתעסקת, זה גם דבר זמני שאנחנו מייצרים, היוגה לא לוקחת אותנו לשם, להפך, היא יכולה להראות לי, שלפעמים עולה לי המחשבה, לא רוצה להתעסק עם זה, לא אכפת לי, ולפעמים עולה לי מאוד מאוד אכפת לי, או כן, או הלוואי והייתי יכולה לעשות עם זה משהו. זה ההבדל, האדישות היא בסך הכל אובייקט שמשתנה, שאני יכולה להיות מודעת אליה, והמודעות היא שוויון נפש שמאפשר להכל לעלות, ואפילו שווה להגיד, ככל שאנחנו מודעים יותר, כך אנחנו יכולים להרגיש יותר. למשל, בשבועיים האלה, זה נקודה מעניינת, בשבועיים האלה מי שמודע יכול להרגיש הכל, יכול להרגיש את האבל הכי כבד, את הפחד הכי גדול, את הצער הכי עמוק, אנחנו יכולים להרגיש פי אלף יותר ממה שאנחנו מרגישים ברגיל, שאנחנו לא מודעים, למה? כי אנחנו לא ממהרים לשנות את זה, אני לא ממהרת להפסיק לפחד, ולא ממהרת להפסיק לכעוס, או להפסיק לסנוע, אני יכולה לכעוס, ולסנוע, ולפחד, ולהצטער כמה שבא לי, ככל שאני יותר מודעת, כך יש לי יותר חופש להרגיש, תאומת אדישות, שלא מאפשרת לי להרגיש, כן, ואומרת לי, לא, אני לא מתעסקת, לא מעניין אותי, אחד ההבדלים. אוקיי, אני אראה מה עוד. אה,
אוקיי, זה מבט ציפור, מבט מגבוה, ממרחק, זה לא ממרחק, זה מהטבע האמיתי שלנו על האובייקטים, תכף נתנסה בזה. האם פעולה שעלולה לגרום סבל כאב לבני אדם אחרים יכולה להיות ודרמה? זה תלוי, כן? התווה דרמה שלנו היא תמיד צריכה, היא תמיד תמיד לעבר לתמוך בקיום, כי אין לנו תכלית אחרת. אבל יכול להיות שאני מתבלבלת, כן? ואני חושבת שהתווה דרמה שלי זה תווה דרמה שהיא מזוהה עם המערכת הזאת ועם הזהויות שלה, ולכן אני אלך ואני אפעל בצורה שהיא מעדיפה עמים מסוימים או אנשים מסוימים על פני דברים אחרים. אבל אז במקרה הזה הייתי אומרת, זה פשוט התווה דרמה לא מדויקת, כי הזהות שלי עדיין לא מדויקת. כשהזהות מדויקת, התווה דרמה היא תמיד תהיה תומכת בקיום באופן כללי, כי כשהזהות שלנו מדויקת, אנחנו לא מבדילים בין קיום לקיום. הקיום שלי זה לקיום של נמלה, זה לקיום של בקבוק מים, זה לקיום של כל דבר, כן? של סלע ושל זהב ושל גוש חרה ושל יעלום. כן? זה רק בהכרה שלנו המפוצלת שאנחנו רואים הבדל בין הדברים האלה. אבל כשיש לי ידע, כשאני מבוססת בטבע שלי ובטבע של הדברים, אני יודעת שהכל הכל הכל זהה, ולכן אין כזה דבר לתמוך בקיום של דבר אחד על פני דבר אחר. אבל זה לא חייב להיות כרגע. כרגע אנחנו עדיין יכולים לראות מאוד מאוד חזק את הזהויות שלנו, ואיך הן מפעילות אותנו. אוקיי, איך אני יכולה לגלות מה היכולות שלי, ואיפה אני יכולה לתרום? היכולות שלנו זה מה שאנחנו יודעים לעשות. בסדר? אז תבדקו מה אתם יכולים לעשות שהוא מועיל, ופשוט תעשו אותו. בגלל כוחן של ההטבעות, סמסקרות, ייתכנו הפרעות בהבנה, ומבחים בהם לא נהיה את ההבחנה. תודה, זה הסוטרה 4.27 שהזכרתי מקודם. אז לחשוב על החטופים זה להתעסק בדרמה של מישהו אחר, אין לכך תועלת, לא יכולה שלא לחשוב על איך הם מתמודדים, זה כמובן מייצר הרבה סבל, כי אין לי מושג מה קורה איתם, אז ההכרה חוגגת. לא, זה לא קשור לסבא דרמה. דרמה זה מה, איך אנחנו תומכים בקיום. לחשוב על החטופים, נמנע או בלתי נמנע? מה אתם אומרים? בלתי נמנע. מה אכפת לי? אני יכולה לשבת כל היום ולחשוב על החטופים, ולראות איך אני לא מסוגלת בכלל להבין מה עובר עליהם, ואיך כשאני מנסה לדמיין מה עובר עליהם, איך זה עושה לי רע. לא, ואין לי בעיה, אני רואה את כל זה. זה מפריע לכם לראות? אה? לא מפריע לכם לראות, אתם יכולים לראות את כל הזוועות הכי הכי גדולות. הבעיה שלנו זה שאנחנו חושבים שאנחנו לא אמורים. אבל מתי היינו בסיטואציה כזאת? אי פעם, עם 200 חטופים. מי היה? מי עבר טבח? כן, שאנחנו בתקופת חיים שלנו, מי עבר טבח של כל כך הרבה אנשים? איך אתם יודעים איך אתם אמורים להתנהג? איך ההכרה שלכם, מה אמור להיות בה ולא אמור להיות בה? אמור להיות בה כל מה שהיא משיגה לכם עכשיו. אמור להיות בה הכל. הפחד והמחשבות האובססיביות והצער והשברון לב והמחשבות על החטופים ולדמיין את זה שזה בלתי נתפס. וכל זה אמור להיות. תלמדו. ככה ההכרה שלכם מגיבה במצב כזה, הכל בסדר, לא פה העבודה שלנו. ותראו כמה זמן, כמה המאמץ אתם משקיעים בלסנן את מה שאתם מרגישים, אין צורך, תרגישו הכל. חשבו יום שלם על החטופים, אין בעיה. תהיו כל היום בסרטונים, אין בעיה. תלמדו איך הכרה מתפקדת באופן אוטומטי בתוך סיטואציה כזאת. כשתרצו, תוכלו לפעול באופן מודע, בגלל שהשתמשתם באוטומט של ההכרה, להסתכל עליו ולפעול, תכף אנחנו נעשה את זה עוד רגע וחצי. אוקיי, לפעמים יש לנו הרבה יכולות, ולא רק אחת, שכולן יכולות להועיל, מה הדרמה שלי? כן, אז במקרה הזה אני בודקת איזה צורך יש של קיום, ובהתאם לזה אני אפעיל את היכולת. מניין לך שההכרה פועלת אצל כולם לטוב, כך האבולוציה חיפתה אותנו, כך אלוהים יצר אותנו, בהחלט כן, וזה לא משהו שאני המצאתי, אנחנו נחקור, אנחנו נראה, והדרך הכי טובה לראות את זה, ככה בפשוט, זה לראות שבכל רגע נתון שלא נוח לנו, אנחנו רוצים שיהיה נוח, וכל פעם שנוח לנו, אנחנו רוצים שזה ימשיך. נכון? נוח או נעים אותו דבר. כשלא נעים לנו, אנחנו רוצים לחזור לנעים, וכשנעים לנו, אנחנו רוצים שזה ימשיך. זה מה שמראה שההכרה האנושית הולכת תמיד אל עבר טוב, ושווה להגיד את זה רגע, תראו את היופי. בסדר?
כי בהתאם למה שאנחנו חושבים שטוב, זה הפעולות שאנחנו נעשה באוטומט, וכשמה שאנחנו, יש דברים שאנחנו חושבים שהם טוב, ומייצרים אצלנו פעולות אוטומטיות, האם הם בהכרח מביאים לטוב? לא, לא, בסדר? כי מה שהאנשים סביבנו, לא משנה באיזה צד, ניסו לעשות בשבועיים האלה, זה טוב. ישראל ניסה לעשות טוב, פלסטינים מנסים לעשות טוב, כל העולם כולו מנסה לעשות טוב, רק כל אחד לפי הידע שלו, ובגלל שהידע לא מדויק, כן, לא מגדירות נכון את המקור של הטוב, יוצאות פעולות איומות ונוראות, עם השלכות נוראיות, אבל כולם, לכולם אותה מוטיבציה, בסדר? אותה מוטיבציה, כשהתקשורת העולמית לוקחת צד, למה היא עושה את זה? בסדר? או נמנעת מלקחת צד, למה היא עושה את זה? היא חושבת שהיא עושה משהו טוב, אם היא לא הייתה חושבת שזה טוב, היא לא הייתה עושה, בסדר? אין משהו שהכרה שלנו מנסה לעשות, חוץ מטוב, אבל הבעיה היא שההגדרה שלנו לטוב לא מדויקת, או המקור לטוב לא בהכרח מדויק, ואז הפעולות שלנו יכולות להיות גם פעולות שגורמות הרבה מאוד סבל. אם ההכרה תמיד שואפת לפעול, שואפת תמיד לפעול למה שנעים לי, למה זה בעיה? אני מבינה שזה יכול לפגוע באחר, זה משהו שצריך לעבוד עליו? בהחלט, כי מה שנעים הוא לא מדויק, הוא לא בהכרח מה שתומך בקיום. ולכן אנחנו נראה שלפעמים אנחנו עושים פעולות שהן עושות לנו נעים, אבל פוגעות מאוד בקיום שלנו או בקיום של אחרים, וזה לא התכלית. זה לא התכלית של ההכרה. איך אני יודע מה התכלית שלי? אני עסוק במשהו אחד שאני אוהב, אבל אני מרגיש שיש לי תכלית גדולה יותר ולסייע לאנשים לחיות חיים בריאים. איך אפשר להחליט מה התכלית? אני לא צריכה להחליט מה התכלית. בסדר? אני פועלת איפה שיש צורך, וזהו, וגם לא חייבת להיות תכלית אחת. כן? אני פשוט התכלית הכללית, בוא נגיד, זה לתמוך בקיום. אז אני רואה איפה יש צורך, ובדרך כלל התכליות האלה לא באות אחת על חשבון השנייה, אלא אני יכולה לשלב אותם, או בתקופות מסוימות להחליט על תכלית אחת ולא אחרת. אז איך בכל זאת אני מגלה את ההגדרה הנכונה לטוב? איך אני מגלה את ההגדרה הנכונה לטוב? כן, ההגדרה הנכונה לטוב שאנחנו רוצים, זה טוב שהוא בלתי תלוי. זה טוב שבא מתוך ההיכרות שלנו עם הטבע המודע שלנו, ולא מתוך ניסיון לשלוט במציאות ולעשות אותה, ואנחנו יכולים לראות, כי הנה, תראו כל הדברים שלימדו אותנו שהם מקור לטוב, תקלו, בוא נסתכל בעיניים פקוחות. לימדו אותנו שלעשות משפחה זה טוב, לימדו אותנו שלקחת משכנתה ובית קבוע זה טוב, לימדו אותנו כל מיני דברים שהם טובים, ללכת למסיבות זה טוב, והנה אנחנו מסתכלים ואנחנו אומרים, אוקיי, האם כל הדברים האלה שעשינו, האם הם הובילו אותנו לטוב? הובילו אותנו למלא צער, מלא מלא צער. אז אולי המקור של הטוב הוא לא בדברים כאלה שמשתנים ונעלמים, בסדר? אולי המקור לביטחון הוא לא בדברים האלה, וזה גורם לנו לחשוב ולחפש מקור לטוב, שהוא יהיה קצת יותר יציב, שיהיה קצת פחות תלוי, בסדר? אם המקור שלי לטוב תלוי במה שהבן זוג שלי אומר לי או לא, או במצב של הפוליטיקה בישראל, או הפוליטיקה העולמית, אני קצת בבעיה, בסדר? כי על זה אין לי שליטה, ובגלל זה כולנו, הטוב שלנו כל הזמן חומק לנו, כי אנחנו מוצאים את הטוב בדברים חיצוניים שכרגע נמצאים, אבל עוד שנייה גם יכולים לא להיות. אז כל הדרך הזאת מכוונת אותנו למצוא טוב איפשהו באמת נמצא, ובסופו של דבר אנחנו רואים שזה בתוך הטבע שלנו. עכשיו בואו נתקדם, כי אני כן רוצה שנספיק לענות על השאלה הגדולה, אז איך אנחנו עוזרים לאנשים שאולי לא עשו את הדרך הזאת, ובעצם הגיעו כבר לסיטואציה הזאת עם הרבה מאוד סבל. אחד הדברים המשמעותיים ביותר שאנחנו יכולים להמליץ, להציע להם בדרך הזאת, זה את הלגיטימציה להרגיש הכל. אם אתם תסתכלו על הדרך שאתם עשיתם, זה אחד הדברים שעשה לכם הרבה שינוי, או לרבים מכם, זה מה שעשה שינוי. ההבנה שכל מה שעובר לנו בהכרה זה בסדר, שאין שם במה לטפל ואין במה לרפא. בסדר? הדבר הזה שאנחנו קוראים לו טראומה, שנגדיר אותה רגע, בסדר? שזה בעצם התגובה של המערכת שלנו לסיטואציות חיצוניות, זה מה שזה, טראומה, תגובה של המערכת לסיטואציות חיצוניות, מה שאנחנו מציעים לאנשים זה את הלגיטימציה לחוות את התגובה של המערכת שלהם בשלמות,
ולהבין שאין בה שום דבר לא בסדר. כי אם אני באה ואומרת לאנשים, הטראומה שלכם לא בסדר, ועכשיו צריך לטפל בה, ועכשיו צריך להפסיק לפחד, ועכשיו צריך להפסיק לכעוס, או צריך להפסיק כל מיני דברים, אני אומרת להם שקר. אני אומרת להם שקר, כי אין דבר יותר תקין ויותר טבעי מטראומה, כי זה בסך הכל אומר שההכרה שלי רשמה את הסיטואציה שהיא עברה דרכה. עכשיו בואו נבין באיזה אופן היא רשמה את הסיטואציה. בצורה של זיכרון, בצורה של מה שנקרא בשפה בסנסקריט, מריטי, הזיכרון, רשמה את הסיטואציה בצורה של וסנה, של רושם, היה כיף או לא כיף, נעים או לא נעים, סביר להניח שהיה במקרה שלנו מאוד מאוד לא נעים, אז אנחנו, יש לנו את הזיכרון של זה, יש לנו את הרושם של זה, ויש לנו גם את התגובה שלנו לכל הדבר הזה, זה לא רק הרושם מהסיטואציה, אלא איך אני מגיבה, בעצם מסתכלת על כל מה שאני חווה ברגע זה, איך אני מתייחסת, כן, לכל המצב, גם זה נחרט לנו בתוך ההכרה, וההכרה שלנו אמורה לאסוף את הידע הזה, ולמעשה בהכרה שלנו רשומים כל החיים שלנו, כל התנסויות החיים שלנו, אז אני יכולה לראות שרוב ההתנסויות החיים שלי הם בסדר, הם ככה, כן, קצת רבה עם הבן זוג, קצת אמא שלי מעצבנת אותי, קצת כזה, כל מיני דברים, ואנחנו מסתדרים איתם וחיים איתם, ואז פתאום קורה קפיצה כזאת, בסדר? אירוע מטלטל, משהו שהוא מבחינתנו לא אמור להיות, משהו שמפגיש את ההכרה שלנו, את כל המערכת שלנו, את הגוף ואת ההכרה, עם תחושות מאוד מאוד חזקות, סביר להניח של כיוות, כן? הגוף שלי משתתק, הכל נהיה מקוות, הנשימה נעתקת, ההכרה שלי מתחילה להשתולל, ולהשפריץ פחדים וכעסים וכל מיני דברים ומצוקות, אני באופן בלתי נמנע, בסדר? כל זה הולך לקרות בהכרה שלנו, בגוף ובהכרה שלנו, ומול כל הדברים האלה, לא משנה העוצמה שלהם, עד עכשיו היה ככה, ועכשיו זה מטלטל אותי ככה, מול כל הדבר הזה, אני עדיין יכולה להיות במודעות, ולראות שבעצם לא קרה שום דבר חריג, או שום דבר בעייתי, חוץ מזה שזה בעוצמה יותר גבוהה, למה? כי הסיטואציה החיצונית הייתה יותר מאתגרת, כי לא פגשנו עדיין סיטואציה חיצונית כזאת, והנה, זה מה שקורה, ואני אגיד פה משהו קצת מצחיק, אם היינו פוגשים כל יום טבח כזה, כן? או לפחות כמה פעמים בשנה, היינו רואים שהתנודה הזאת, החזקה של ההכרה, הולכת ומצטמצמת, כי היא כבר רגילה לדבר הזה. אז זה שההכרה שלי, המערכת שלי, הגוף וההכרה, חווים את כל הדברים האלה, ומשפריצים או מגיבים בצורה כזאת חזקה, מה שאנחנו קוראים לו טראומה, כן? רושמים את כל הדברים האלה במערכת שלנו, זה לא בעייתי, להפך זה רק מראה כמה זה תקין. ואז כשאני עובדת עם אנשים, זה מה שאני רוצה להראות להם, אני רוצה להראות להם שכל מה שהם חווים ברגע זה, זה תקין, שזה שהם לא ישנים בלילה, זה תקין, שזה שהם מפחדים ללכת ברחוב וכל מה מסתכלים לצדדים, אולי יש מחבל, זה תקין, שיש קשר הדוק בין הסיטואציה החיצונית למה שקורה בהכרה שלי, והקשר ההדוק הזה, תקין או לא תקין? תקין, אמור להיות, זה מה שהיא אמורה לעשות. אז כל הדרך שלנו, זה לא דרך של טיפול בבעיה, זה דרך של להכיר תפקוד תקין של ההכרה, גם אם הוא לא נעים. מבינים את ההבדל הגדול בגישה, בין לטפל במשהו, שנקודת המוצא אומרת, טראומה זה בעייתי, לבין להגיד, טראומה זה בלתי נמנע ותקין, ורק מעיד על זה שחיינו, ומעיד על זה שזה מספר את הסיפור של החיים שלנו, שחיינו דרך הטבח של שמחת תורה, זה הכל, ודרך המלחמה הזאת, זה הכל, זה מה שזה מספר, כן? ועכשיו, זה שאני אגיד את זה לבן אדם לא יעזור, מה כן יעזור? זה שאני אאפשר לו לפגוש את זה, אני אנחה אותו לפגוש את זה, והוא יראה שהוא מסוגל לפגוש את זה, כמו שהיינו בתחילת המפגש שלנו, מסוגלים לראות את הנשימה, ומסוגלים גם לראות תכנים אחרים שעולים שהם שונים מהנשימה, ומול כל זה ראינו,
גם פה התהליך שאני עושה עם בן אדם, זה לאפשר לו לראות, לראות את הטראומה התקינה שלו, לראות את התגובה הפנימית שנוצרת, ולראות גם את הפעולות האוטומטיות שרוצות להיווצר, ואפילו אני אגיד במצבים כאלה, זה גם לתת את הלגיטימציה, לעשות פעולות אוטומטיות. אז מה יקרה? אז אני אהיה כל היום בטלפון במשך שבועיים, מה יקרה? לא? אז אני לא אצא מהמיטה במשך חודש, מה יקרה? לא יקרה כלום. אני אקבל את התוצאות של הפעולות האלה, אבל אם זה מה שהמערכת האוטומטית שלי צריכה כרגע, אין בעיה. ואם אני יכולה לפעול אחרת, אז סבבה, אנחנו יכולים לראות. יש אנשים שהיו צריכים שבועיים להיות במיטה ולא לצאת, ויש אנשים שיכלו ישר לראות את כל הסיטואציה וללכת ולעזור. זה משנה? לא משנה. כל אחד עשה במה שהוא יכול, בגבולות היכולת שלו. וזהו. אז הלב של העניין, אם זה עדיין לא ברור, זה הלגיטימציה. להרגיש הכל, והלגיטימציה של התקינות של הטראומה. בסדר? אין, טראומה זה לא דבר בעייתי, טראומה זה מנגנון תקין של ההכרה, שלכל בני האדם יש. מתי הטראומה נהייתה בעייתית? ורק שהפסיכולוגיה המערבית התחילה להגדיר אותה כטראומה, ופה אני אשתף אתכם, מתוך ההתנסויות שלי, שאולי כבר אמרתי את זה, אבל אני שוב רוצה להדגיש, כי אנחנו לא מבינים עד כמה הידע שיש לנו לגבי טראומה, משפיע על האופן שבו אנחנו נתייחס אליה. החיים באפריקה זה לא חיים קלים, אין? אני יצא לי להיות שמה, בצעירותי, וראיתי דברים מאוד מאוד קשים, שאנשים עוברים, ונשים עוברות, כמו למשל אונס, מגיל בערך 8, כמו למשל קריטה של הדגדגן, בגיל 12, כמו מלא דברים קשים, איומים ונוראים, שנשים עוברות. האם הם בטראומה מזה, באפריקה? הם לא בטראומה מזה, אין להם את זה. למה? כן, בכלל את הרעיון הזה, כן, שיש פה משהו לא בסדר בהכרה האנושית, אין את הפסיכולוגיה המערבית הזאת, כן, שמייצרת את הבעייתיות מול התגובות והרגשות, הן קובעות הכל, הן מרגישות הכל, הן מתמודדות עם הכל, בסדר? עם כל מה שאנחנו בעצם, כן, המנגנון האוטומטי המגיב של ההכרה, כל מה שאנחנו מגדירים כטראומה, הן חובות הכל, אבל זה לא בעייתי. כן, או מה שנקרא לא טראומטי עבורם. למה? כי אין שם את הפסיכולוגיה המערבית שגורמת להם לחוות את זה כבעיה, ואותו דבר אצלנו. אותו דבר אצלנו, אנחנו יכולים לחוות דברים מסוימים, מאוד עוצמתיים, מאוד קשים, ואם אני מבינה שזה תקין, אני אתנהל איתם, ואם אני חושבת שזה לא תקין ובעייתי, אוקיי, אני אגיד את זה שוב, אני יכולה לפגוש דברים מאוד מאוד קשים, ואם אני יודעת שהם תקינים ולא בעייתיים, אני אפעל יחד איתם, ואם אני חושבת שהם בעייתיים ולא אמורים להיות שם, אני אראה שכל הפעולות שלי הולכות בשביל לבטל אותם, להפסיק אותם, לשנות אותם, אבל זה בסך הכל המנגנון האוטומטי של ההכרה, שרוצה להפסיק להרגיש רע, ולכן כל הטיפול הזה בטראומה, כן, זה בדיוק בסך הכל מראה לנו מנגנון אוטומטי של הכרה, שרוצה להפסיק את התחושות הלא נעימות, כמו שאמרתי בדרך שלנו, אין לנו צורך להפסיק, יש לנו צורך להכיר. עוד דבר אחד, ואז ניגש לתרגל קצת, כמה שאני בתוך הדרך הזאת שמעצימה את עצמי במודעות, הטראומה הקשה, מה היא תהיה? איפה היא תהיה? מה אני אגלה? כן, עכשיו הטראומה שלי ככה, כזאת גדולה ואני פה כזאת קטנה. כן? אבל באותה מידה אני יכולה להגדיל את עצמי, והטראומה הזאת, כל התחושות והרגשות, בסך הכל הופכים להיות עוד אובייקט בלתי נמנע, שמספר את הסיפור של החיים שלנו, אבל לא משהו שדורש טיפול, וכשאני מבינה את זה, אני יכולה להמשיך בחיים, ועוד יותר, אני יכולה להמשיך לפעול בחיים באופן מועיל, כי במקום להתעקע בתוך התחת של עצמי, כן? ואיך אני עכשיו מרפא את עצמי, אני יכולה להבין שאני תקינה, ואם אני תקינה, אני יכולה להמשיך לפעול ולהיטיב. עכשיו, אז נסכם רגע, כל התהליך שלנו זה לתת לגיטימציה לאנשים, לפגוש את מה שאנחנו קוראים לו טראומה, ולראות שהטראומה תקינה. אז בואו נראה שאנחנו יכולים לעשות את זה, ובשביל לעשות את זה אנחנו לא צריכים להיות מיומנים בשנים של תרגול. למה? כי הכל גם ככה נמצא על פני השטח, אז מאוד מאוד קל לנו לעשות את זה,
זה קצת דומה למה שעשינו במפגש הקודם שלנו, בואו נעשה את זה שוב, נחווה את זה בהתנסות ישירה, ואחרי זה נוכל להרחיב שאלות ודיבור על זה. אז מוזמנים שוב לשבת בצורה נוחה, נסוגרת את הוידאו. קחו כמה רגעים להתארגן. יופי. וכשתהיו מוכנים, כאילו לשים לב מה הרגש הכי דומיננטי שיש לכם כרגע. ופה אני כן אבקש שאם יש לכם רגש שהוא נעים, אז דווקא רגע אחד להיזכר ברגשות אחרים שליוו אתכם בשבועיים האלה, כי אני רוצה שנעבוד על הלא נעים. כן, כי את הנעים אנחנו לא מגדירים כטראומה, אז בואו נגדיר את ה... אז בואו נעבוד בלא נעים. בסדר, אז תביאו, אם זה פחד, אם זה שנאה, אם זה כעס, תביאו את מה שכרגע, אם זה צער, את מה שכרגע אתם יודעים שדומיננטי בדרך כלל בימים האחרונים במערכת שלכם. יופי. ותראו שאתם מסוגלים לפגוש את זה, לראות את זה, להיות מודעים לתחושה. ותראו שהתחושה יש לה ביטוי פיזי. זה עושה לנו קיבוץ פנימי, זה עושה לנו קשה לנשום, זה אולי מעלה את הדופק, זה כל מיני ביטויים פיזיים. ותראו שהביטויים הפיזיים האלה הם תקינים, הם לא בעייתיים. בסדר? בזמן מצוקה, הגוף שלי אמור לחוות קיבוץ. בזמן מצוקה, הנשימה שלי אמורה להשתנות. בזמן מצוקה אני יכולה, הגוף שלי יכול להיות שירעד, יכול להיות שיחווה שיתוק, יכול להיות שיחווה כל מיני דברים, כל זה חלק מהפעילות התקינה, מעצם העובדה שיש לנו גוף, אז למה אני צריכה לשנות את זה? מה אכפת לי להיות מקובצת? אני אהיה מקובצת עכשיו יומיים, מה יקרה? אז תראו שאתם יכולים לראות את זה. תראו שהתחושות הפיזיות הן אובייקט שאתם רואים. תראו שהתחושות הפיזיות לא נעימות לכם, ולכן אתם ממש רוצים שהם ישתנו. למשל, אתם רוצים לנשום עמוק בשביל להרגיע את הנשימה ולהרפות את הגוף. אתם רוצים לעשות תנועה בשביל לשחרר את הקיבוץ ואת התקיעות. תראו את ההכרה שלכם, רוצה לחזור ללהרגיש נעים פיזית, אבל גם זה חלק מהפעילות התקינה של ההכרה, של הגוף שלנו, אבל אנחנו לא חייבים עכשיו לעשות את זה, מה הבעיה? אז קצת לא ננשום טוב, קצת נהיה מקובצים, מה קרה? אף אחד לא ימות מזה, לא מזה. יופי. אז אנחנו יכולים לראות שאנחנו מודעים לכל התחושות הפיזיות. ועכשיו בואו תראו את התחושות בהכרה. תראו שיש שם רגשות שאנחנו יכולים לתת להם שם, אם זה כעס, אם זה צער, אם זה פחד. תראו שזה בא ביחד עם מלא מחשבות של זה לא בסדר או כן בסדר, אני אמורה להרגיש ככה, לא אמורה להרגיש ככה. כמה זמן זה יימשך, מה זה אומר עליי. זה בא עם מלא תרחישים ודמיונות ודברים שההכרה מייצרת על התחושות האלה. תראו שזה לא נעים להכרה והיא רוצה להפסיק את זה. אם יש פחד, היא חושבת שהוא לא אמור להיות ואמור להיות אומץ. אם יש צער, היא רוצה להפסיק אותו ולחזור לשמחה. אם יש כעס, היא רוצה להפסיק אותו ולחזור לשלווה. תראו שזה לא קל לנו, התחושות האלה, והתחושות האלה רוצות לייצר מיד פעולה. בין אם זה... כן, לפעול בהתאם לכעס ולהשמיד את כל מי שאחראי מבחינתי לפגיעה.
או בין אם זה למשל לא לצאת החוצה כי בגלל הפחד. וגם כל הפעולות האלה, גם לגמרי לגמרי תקינות, תראו שאתם יכולים לראות אותם. ועם זאת אתם רוצים להפסיק אותם, או באוטומט רוצים להפסיק אותם. אבל תראו שכל הדברים האלה שאתם רואים זה אובייקט, ותראו שאתם אלה שרואים אותו. יופי. ועכשיו אנחנו נמשיך להיות בעירות, להיות במודעות למה שמתרחש, וזה לא משנה אם זה פיזי או מנטלי או רגשי, תקראו לזה איך שאתם רוצים, תמשיכו לראות מה קורה. זה בעצם מיינדפולנס, אבל מאוד מאוד ספציפי על התחושות והרגשות הפנימיים שלנו, בגוף, בהכרה, לא משנה, אבל אנחנו כאילו במיינדפולנס פנימי. ופה תיתנו, אתם שומרים על בעצם על היכולת לראות, ותיתנו לכל הדברים להיות, ותראו שאתם יכולים לחוות את הצער לעומק, ואת הפחד לעומק, ואת הרצון שלכם שזה יפסיק, ואת החוסר אונים, ואת המצוקה, וכל מה שיש, ותראו שאתם יכולים מול כל זה להמשיך לראות. כמה רגעים בדממה. יופי, אנחנו ממשיכים לראות את כל מה שאנחנו מרגישים, בין אם פיזי, מנטלי, רגשי, נפשי, תקראו לזה איך שאתם רוצים, תמשיכו לראות. תמשיכו לראות את הרצון שלכם שיהיה נעים, ואת הרצון שלכם שלא יהיה לא נעים. תמשיכו לראות. ותראו שכל הדברים האלה הם תקינים, אתם אמורים לפחד, אתם אמורים להיות עצובים, אתם אמורים לרצות שזה יפסיק, אתם אמורים לכעוס, בלתי נמנע. עכשיו תבדקו, האם זה בחירה שלכם, כל התכנים, כל הרגשות, כל התחושות, האם אתם בחרתם לפחד, האם אתם בחרתם להיות עצובים, האם אתם בחרתם לסנוא, לכעוס, תראו שלא. כל זה עלה באופן ספונטני, בלתי נמנע, אוטומטי, מתוך המפגש עם הסיטואציה החיצונית. ועכשיו תראו שמכיוון שזה בלתי נמנע, ומכיוון שזה לא בחירה שלנו, אין לנו מה להתעסק עם זה, לא שם העבודה שלנו. אנחנו לא יכולים לשנות את משהו בלתי נמנע. את משהו לא בחירה שלנו, ואנחנו לא צריכים לשנות את משהו תקין. אז אנחנו ממשיכים לאפשר להכרה שלנו לייצר, ואתם יכולים לעזור לה. ועכשיו, אנחנו רוצים לקחת את זה לרמה הבאה, כן? של לראות את ה... להגדיל את עצמנו מול זה, או בעצם זה לא להגדיל את עצמנו, זה לגלות שאנחנו יכולים להכיל הכל. תמשיכו לראות, ועכשיו במכוון תנסו להעצים. תנסו להעצים את האבל למקסימום, את הכעס למקסימום, את החוסר אונים למקסימום. תדברו, תנו משפטים פנימיים שאומרים איזה חרה הכל, ואיזה קפות, ואיזה... לא משנה. תנו הכל. ותבדקו אם יש משהו שהוא מדי עוצמתי, או עם תוכן מדי קשה, שאתם לא יכולים לראות אותו. תבדקו.
יופי. תבדקו אם יש משהו שהוא מדי עוצמתי, מדי חזק ששובר אתכם, שמפריע לכם להמשיך לראות, שהורג אתכם, שמפריע לכם להמשיך לראות. גם התחושה של אני לא יכולה להכיל את זה יותר, אני משתגעת, אני מתה. האם אתם יכולים לראות אותה? האם היא מפריעה לכם לראות? התחושה של אני לא יכולה להכיל את זה. תראו שגם את זה אתם רואים. ותראו שלא משנה כמה תחושות ומחשבות ורגשות יש, וכמה הם משתנים ביניהם ומה העוצמה שלהם, מול זה אתם עדיין תמיד אלה שרואים, ואתם לא משתנים עם ההשתנויות של התחושות. אתם נשארים שם כל הזמן יציבים, רואים, ורק התחושות משתנות בתוכן, בעוצמה, בנעים, בלא נעים. עוד דקה שתיים, ותרגישו חופשי להתפרע, להביא את הדברים הכי איומים ונוראים להכרה שלכם, ולבדוק, האם יש משהו שמה שמזיז אתכם מהראייה, האם יש משהו שמה שמשנה את הראייה, או פשוט רק מה שאנחנו רואים משתנה. בדקו. יופי. ואז בעדינות, שחררו את התכנים, שבו על משהו שהצלחתם לראות בתוך ההתנסות הזאת. ואז תחילו להעמיק את הנשימה, וכשתהיו מוכנים, תקחו עיניים. כן? הצלחתם לראות שאתם יכולים לראות הכל, גם את התחושה של אני לא יכולה לראות, ושזה הורג אותי, גם את זה אפשר לראות. ואפשר לראות איך אני רוצה להפסיק את זה, ואיך אני רוצה לחזור להרגיש טוב, וגם את זה אפשר לראות, וגם את החוסר אונים, יופי, ורשום פה הצלחתי לראות את ההרגשה של אני נשברת, יופי, אין, וגם את זה אנחנו רואים, וזאת הדרך שלנו לעבוד עם אנשים, לא לשקר להם, לא להגיד להם שמה שהם חווים זה לא תקין, להפך, להגיד להם תראו זה הכי תקין בעולם, אבל בואו תראו שאתם יותר גדולים מזה, זה שדבר אחד זה המערכת האוטומטית פה, והדרך שהיא משתנה מתוך המפגש שלה עם סיטואציות חיצוניות, ודבר אחר זה אנחנו שרואים איך המערכת שלנו מגיבה, אבל לא נשברים כשהיא נשברת, כן? ולא משתנים כשהיא משתנה, אנחנו נשארים רואים. זאת הדרך שלנו לעזור לאנשים במצב הזה, גם אם הם לא עשו שום תהליך לפני זה, זה לתת להם את הלגיטימציה לסבול, אלא לגיטימציה שיהיה קשה, הלגיטימציה לכעוס, להתאבל, תאפשרו להם, תעזרו להם לעשות את זה, אחרת באוטומט, הם מיד יחשבו שהם צריכים לא לעשות את זה, כן? לא לפחד, להפסיק להתאבל, לחזור לשגרה כמה שיותר מהר, למה? למה? תנו להם, תציעו להם את העזרה הזאת, בואו תרגישו, וכשתרגישו, אתם תראו שזה לא שובר אתכם, גם אם זה נראה כאילו זה כן. זאת העזרה האמיתית שאנחנו יכולים להציע לאנשים, כל השאר זה ידע שגוי, שאומר להם שמה שהם חווים זה לא תקין, ומה זה אומר עליהם, ועכשיו צריך לשנות את זה. אין, כמה שאנחנו נחיה, כך יהיו יותר דברים רשומים אצלנו, אין? יותר זיכרונות, יותר רשמים, יותר אוטומטיים, ומול כל אלה אנחנו רואים. אני רוצה, מוזמנים לכתוב רשמים ושאלות, אני רוצה להתייחס פה למשהו, שאלה שהגיעה, אבל הן חובות תצפינים של טראומה, ואם הן לא יהיו מודעות לזה, ויהיו להן קיים לפעול מול זה, זה יפגע בתפקוד שלהן, ויגרום להן סבל, לא? ותראו איזה מעניין זה.
לפעמים אנחנו חווים תסמינים של שמחה, נניח. האם זה בעייתי? אף אחד לא חושב שלחוות תסמינים של שמחה זה בעייתי. למה? כי שמחה מוגדר אצלנו כדבר טוב. ולכן, אם אני חווה תסמינים של שמחה, הכל בסדר. אז למה תסמינים של טראומה זה בעייתי? רק בגלל שטראומה מוגדרת אצלנו כדבר לא טוב, כדבר רע. מאיפה הגיעה ההגדרה הזאת? מאיפה? מעולם של תפיסה מערבית שלימד אותנו שחצי מהדברים שהמערכת הזאת עושה באוטומט הם לא טובים. כמו למשל, חצי מתחושות והרגשות שלנו הם לא טובים. כמו למשל, אם נדבר ברמה הפיזית, חום, שהוא מנגנון תקין של מערכת החיסונית, לימדו אותנו שהוא לא טוב, ולכן אנחנו צריכים מיד להוריד אותו. לימדו אותנו שלא טוב כאב, ולא טוב נפיחות, ולא טוב, כן, מלא דברים פיזיים שהם חלק מתהליך של ריפוי. ואז כשהם קורים, אנחנו מיד מנסים להפסיק אותם. אותו דבר לימדו אותנו בהקשר הנפשי הרגשי. בסדר? אמרו לנו, טראומה זה לא טוב. אבל טראומה זה לא טוב או לא טוב, טראומה זה תקין. טראומה זה חלק מהדרך של ההכרה שלי להתנסות בחיים האלה, לאפשר לי להתנסות בהם ולפעול בתוכם. בסדר? ומהרגע שאנחנו חושבים שזה לא טוב, אז אנחנו ניגשים ישר לטפל בטראומה. במקום, כן? אף אחד לא מנסה פה לטפל בשמחה. למה? כי זה טוב. אז תחשבו, אם היינו יודעים, אם היו מלמדים אותנו ידע אחר, אומרים לנו, טראומה זה דבר תקין. כל מי שחווה טראומה, רק מראה עד כמה מערכת שלו תקינה. האם עדיין היינו צריכים לטפל בזה? לא. אני אומר, אוקיי, אז אני בסדר גמור עם זה שאני לא ישנה בלילה, ועם זה שעכשיו שאני הולכת ברחוב, אני מסתכלת לראות אם יש מחבלים, כן? או אם אני חושבת על מסיבה, ישר עולה לי, כן, כל מה שהחוויות שהיו שם וכל הדברים שראיתי. תקין. Okay, אז אני לא צריכה לטפל בזה. אז במה אני יכולה להתעסק, אם אני לא צריכה לטפל במה שאני מרגישה? אני אתעסק בחיים שלי קדימה. אז אני יכולה להמשיך לפעול ולייצר את החיים שאני רוצה. ואחד הנזקים הגדולים שאנחנו עשינו לאנשים, אם להוציא את טראומה מחוץ לחוק, מחוץ לתקין של העולם הזה, זה שאנשים שחוו אירוע בודד בחיים שלהם של קושי, חיים שלמים עכשיו מנסים לטפל בתחושות שיש להם מהדבר הזה, במקום להגיד, זה בסך הכל מספר את הסיפור של החיים שלי, בסדר, שהייתי בקרב, שהייתי במסיבה, שגרתי בעוטף עזה, בסך הכל מספר את הסיפור של החיים שלי, ועכשיו איך אני ממשיכה לייצר את החיים שאני רוצה. אתם מבינים את ההבדל? הפסיכולוגיה המערבית, עם ההתעסקות שלה בטראומה, מונעת מאנשים להתקדם בחיים, אחרי שהם חוו משהו שהוא קשה. במקום להגיד להם, ברור שיהיה קשה, וברור שלא תיתנו בלילה, וברור שיהיה לכם מלא מלא זיכרונות ודברים ורגישות לפיצוצים, כן? אבל זה לא מפריע לכם לראות, וזה לא מפריע לכם לפעול בצורה מודעת. אז אנחנו כל פעם התרגלנו כל מן רק להתעסק בתוך עצמנו, במקום להזמין שעצמנו תקינים, ועכשיו בוא נראה, אנחנו משתמשים בעצמנו בשביל לפעול ולייצר את העתיד שאנחנו רוצים. אז זהו, אז כל ההתעסקות שלנו, עם טראומה מקטע של ריפוי, זה מידע שגוי, שטראומה זה מנגנון לא תקין של המערכת, אבל זה שגוי, בדיוק כמו להגיד שנפיחות ברגל, שיש לי נקע זה לא תקין, או חום שאני חולה זה לא תקין. זה לגמרי, לגמרי, לגמרי תקין. אוקיי, בוא נראה מה עוד הגיע, או לקראת סיום, אז אתם, זה הזמן לשאול שאלות. אוקיי, איך אנחנו מבחינים בין פעולה מועילה לבין פעולה מודעת? בין פעולה מועילה ומודעת לבין פעולה אוטומטית, אחד הדברים הקלים, פעולה אוטומטית, תמיד תלך לגרום לי להרגיש יותר טוב, ולהפסיק להרגיש רע, ובגלל זה אני אוכל לרצוח מישהו, בגלל שהוא התווכח איתי על כיסא בים, כי הוא הצבן אותי, אז עכשיו אני יורץ אותו בשביל להרגיש יותר טוב, זה פעולה אוטומטית, היא תמיד מכוונת פנימה, להרגיש יותר טוב, פעולה מועילה מודעת, מכוונת החוצה, אומרת לא משנה פה איך אני מרגישה, מה הדבר המועיל לעשות בחוץ כדי לייצר את הסיטואציה שאני רוצה, כן? או כדי להשיג את המטרה של הסיטואציה. אז אתם יכולים לראות את זה ממש יפה, את ההבדל הזה. אוטומט הוא תמיד פנימי לעבר להרגיש טוב, והמודע, המועיל, הוא תמיד לסיטואציה החיצונית, מה יאפשר לי להגשים את המטרה של הסיטואציה. הראש, נאמר פה מתוך התרגול, הראש ברח כל פעם לחשוב על דברים אחרים, אין בעיה. אם ראינו את זה שהוא בורח לחשוב על דברים אחרים, זה בסדר, זה בדיוק המקום הזה ש,
להכרה קשה לפגוש, או קשה לנו להיות בדברים לא נעימים, ואנחנו עוזרים. בגלל זה גם כשאנחנו עובדים עם בן אדם, נגיד מישהו שלא מיומן, אנחנו נעבוד איתו מאוד צמוד בשלב הזה. אני לא אומרת לו תפגוש הכל ועוזבת אותו. אני נמצאת איתו. אני אומרת לו, תראה את המצוקה. תראה שאתה רוצה להפסיק את המצוקה. תראה שאתה יכול להמשיך לראות את המצוקה. תראה שהכרת שלך עושות שמיניות והאוויר בשביל להפסיק את המצוקה. תראה ותראה, אני יודעת כל הזמן מה עובר לו בראש. כן, למרות שאני לא שם, אבל יש לנו את אותה הכרה, אז אני יודעת בדיוק מה עובר לו בראש, ואיך ההכרה שלו מנסה להימנע ממצוקה ומתחושות לא נעימות, ואני יכולה להנפות אותו בתוך זה, לראות, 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 לא לפספס שום דבר. אז אנחנו עובדים ככה צמוד, אבל בסופו של דבר זה נחמד, כי אנחנו בעצם מפתחים אצל הבן אדם יכולת אחר כך להדריך את עצמו, כן, ולהגיד לעצמו, בוא, כשהוא לבד בלילה במיטה, תראה את הפחד, תראה איך אתה לא נרדם, תראה איך אתה רוצה להירדם, תראה, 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 ולראות שכל זה תקין. יש שם אנשים שמרגישים אשמים כשהם שמחים. כן, בלתי נמנע, גם זה תקין. תסמינים של שמחה לא פוגעים בתפקוד, ואילו תסמינים של טראומה כן פוגעים בתפקוד, זה ההבדל, זהו שלא. הם פוגעים בתפקוד, אך ורק כשאנחנו חושבים שאנחנו צריכים לטפל בטראומה. ואז מה אני עושה? במקום להמשיך לפעול רגיל בעולם, כל הפעולות שלי מתחילות להיות לטפל בטראומה שלי, אז ברור שהתפקוד שלי נפגע, כי אני עסוקה רק פה, אז אני כבר לא מטפלת בילדים, ואני כבר לא יוצאת החוצה, ואני כבר לא זה, כי אני עכשיו צריכה לטפל בטראומה שלי. לעומת זאת, אם אני מבינה שהכל תקין, ואין במה לטפל, אני מגלה שבאופן שאני מודעת, יחד עם הקיבוץ, ויחד עם המצוקה, ויחד עם הכיפאון של הגוף, ויחד עם הנשימה הלא מסודרת, ויחד עם כל ההתגעשויות של ההכרה, אני יכולה לראות הכל ולפעול יחד עם כל זה בעולם, ואז התפקוד שלי לא נפגע. בסדר? אז כל העניין הזה שהטראומה פוגעת בתפקוד, זה ידע לא מדויק מערבי שהכניסו לנו לראש, כמו כל כך הרבה סוגים של ידע אחר שהכניסו לנו לראש, שגורם לנו היום, לא מדויק, שגורם לנו היום להרבה מאוד סבל. ואני אגיד את זה ככה, כל מי שפה, שעשה את התהליך של המודעות, והגיע לנקודה הזאת שלנו היום, עם כל הסיטואציה הבלתי נסבלת בחוץ, הגיע לנקודה של לראות קצת פחות סבל, בסדר? ויודע שהוא עשה את זה לא בגלל שהוא טיפל במשהו, אלא רק בגלל שהוא יצר, העצים את עצמו ויצר את המקום הזה הרואה, יודע שככה זה עובד, בסדר? ואין לנו צורך ללכת לידע אחר, שתוקע אנשים שנים בפוסט טראומה וכל מיני כאלה, ולא נותן להם רגע אחד להתקדם בחיים, ורק מחליש אותם. אז מי שעשה את הדרך הזאת יודע, ולכן אנחנו לא צריכים ללכת בתקופה כזאת וישר להיבעל וללכת לידע שלא שירת אותנו ותקע אותנו שנים בתוך דימויים של חרדתיים ובעייתיים. אנחנו יכולים להשתמש בידע שעזר לנו ולעזור באמצעותו לאחרים. אל תיקחו כל כך מהר לדברים ששנים לא שירתו אתכם, ורק בגלל שהמצוקה היא גדולה וזה נראה מפחיד וגדול. זה בדיוק אותו דבר. מה שאנחנו עשינו באופן אישי, מול החרדות והפחדים שלנו, והחוסר ביטחון שלנו, וכל אחד והשטויות שמעתיקות את ההכרה שלו, וגרמו לו לקושי וסבל, זה בדיוק מה שאנחנו עושים גם עכשיו, רק העוצמות הן יותר גבוהות, אז מה? אין? ראינו שזה עובד, ראינו שזה הביא אותנו לפה במצב קצת יותר יציב, זה גם יעשה את אותו דבר לכל מי שיעבוד מול ההכרה שלו, ויחליט שהוא רוצה סוף סוף ללמוד איך היא עובדת על אמת, ולא על איך הכניסו לו לראש היא אמורה לעבוד. בסדר? כי אם אנחנו ננסה לחיות לפי מה שהכניסו לנו לראש, על איך ההכרה שלנו אמורה לעבוד, אנחנו נחשוב שאנחנו אמורים תמיד להיות שמחים וחמודים ונחמדים ופרפרים ופרחים, וזה לא המציאות. בסדר? שלא יקשקשו לנו, ואל תקשקשו לאחרים. החיים מלאים בחוויות נעימות ולא נעימות באותה מידה, ואין משהו שאנחנו יכולים לעשות בשביל לעשות את זה יותר סבבה. לא יקרה, לא בחיים. בסדר? אתם רוצים משהו יותר יציב? לכו לראייה, לכו למודעות, זה הדבר היחיד שאתם תמצאו. הכל. אוקיי, בוא נראה מה עוד. אם הטראומה מהצבא לא מאפשרת לי לעבוד עם ילדים, ואני במקצוע מורה, אין שום סיבה שטראומה מהצבא לא תאפשר לי לעבוד עם ילדים. מהרגע שאני מבינה שהטראומה היא לא בעייתית, אני רואה אותה, ויכולה לעשות כל מה שאני רוצה איתה, זה שהיא לא מאפשרת לי, זה רק בגלל שאני חושבת שהיא בעייתית, ולכן אני כל פעם מנסה להפסיק אותה או לטפל בה, וזה מה שמונע ממני לפעול. בעזרת יוגה תרפיה ניתן להחזיר את האדם לתפקוד, וזה לוקח זמן, צריך גם לדעת איך.
זה לא לוקח הרבה זמן, כמובן שצריך לדעת איך, אבל זה לא אומר שזה לוקח הרבה זמן, כי לפתח ראייה אל מול התחושות והרגשות שלנו, לא לוקח הרבה זמן. צריך כן להקשיב זה, ואני לא צריכה להחזיר אותו לתפקוד. זה גם נקודה חשובה. האם התפקוד שלו נפגע בזה שהוא חווה טראומה? לא. זה רק מראה כמה התפקוד תקין. אז אני לא צריכה להחזיר בן אדם לתפקוד. אני לא צריכה להחזיר אותו לתפקוד, הכלי רכב שלו מושלם. לא צריכה להחזיר אותו לתפקוד. אני רק צריכה להראות לו שהכלי רכב שלו כזה מושלם, שהוא מתפקד כל כך טוב, שהוא מייצר את הדבר הזה שנקרא טראומה, שרק אומר עד כמה המערכת שלו עובדת טוב, ולכן יחד עם זה הוא יכול לפעול. לא צריכה להחזיר אף אחד לתפקוד, אף אחד פה לא נפגע. בסדר? בסך הכל אנחנו חווים דברים מאוד מאוד קשים. יש מצבים של טראומה שבהם כן ידרשו טיפול והתערבות, ואיך כזה זאת לא. אם יש לי את היכולת לראות טראומה, ויש לי ידע נכון על התקינות של טראומה, אני לא צריכה לטפל בה. בסדר? איפה זה מסתבך לנו? איפה זה מסתבך? אני הולכת להיות קצת קשוחה. אני מתנצלת מראש. זה הולך ומסתבך בחברה שלנו המערבית, שעושה מכולם פוסט-טראומטים, טראומטים ופוסט-טראומטים, ומתגמלת אנשים על זה. בסדר? כי אם אני עכשיו מקבלת ממשרד הרווחה, או ממשרד הביטחון, קצבה חודשית, שמאפשרת לי לא לעבוד, ובעצם, כן, עושה לי חיים נוחים, יחד עם הטראומה, לא יהיה לי שום בעיה להתפתח עצמאית, ולפעול יחד עם הטראומה עצמאית בעולם. אז זה הגישה שלנו לדבר הזה, שגורמת לאנשים להתעקע שנים על טראומה. אין כזה דבר, כן? כל הזיכרונות שלנו הם תקועים שנים. כל הרשמים שלנו, זה מה שזה אמור להיות. ככה זה אמור להיות, אבל אם זה גורם לי לא לעבוד, זה לא בגלל שאני לא יכולה, זה בגלל שאני מקבלת קצבה. ויצא לי לא אחת לעבוד עם אנשים עם טראומה, וכולם, הרבה מהם, אמרו את אותו הדבר. אני לא רוצה להתגבר על הטראומה, כי אז אני צריך להתחיל לעבוד, ויקחו לי את הקצבה שלי. וגם אנשים שאפילו עשו תהליך, שהם היו צריכים להיות, לא יודעת מה, לבדיקה, האם הטראומה שלהם עדיין קיימת, מה אתם חושבים שהם עשו? ברור שהטראומה עדיין קיימת, וברור שעדיין הם לא מסוגלים לעבוד, כי אף אחד לא רוצה שיקחו לו קצבה. אז המערכת הרווחה שלנו, שמעודדת חולשה, ומתגמלת על חולשה, גורמת לאנשים להיתקע בטראומה שנים. אבל מי שעם עיניים פקוחות, ומי שרוצה להיות עצמאי, ולא להתחיל להיות נזקק, רואה בוודאות, בתהליך מאוד מאוד קל, שהטראומה היא בסך הכל עוד רגשות ותחושות ומחשבות, אולי עם תכנים קצת אחרים, עם עוצמות קצת אחרות, והם עולות ויורדות, עולים ויורדים, כמו כל הדברים האחרים, ויחד איתם יש לנו את החופש לפעול. אז הטיפול בטראומה, הטיפול, הוא הפך להיות מאוד מורכב, כן, הוא היכולת להתנהל בחופשיות עם טראומה, הפך להיות מורכב רק בגלל שאנשים מתוגמלים על הטראומה שלהם, ואף אחד לא רוצה לוותר עליה, ולהפוך אותה למשהו תקין. אוקיי, גם חלק מהמטופלים הערביים נותנים לגיטימציה, ועדיין ההרגשה לא מאפשרת לאדם הפחות מודע לתפקד. אז מה מעבר ללגיטימציה? שככל שיותר יש לגיטימציה, אז תיפתח אפשרות לפעולה. אוקיי, הלגיטימציה ומודעות, והמקום המודע שרואה את הטראומה ורואה את הקושי, ממנו אנחנו לומדים לעשות את הפעולה המודעת, אז להיום אולי אין לנו זמן להרחיב על זה, אבל זה בדיוק זה. זה יחד עם החרדות, להמשיך לנהוג. יחד עם הטראומה, לצאת מהבית. יחד עם כל התחושות והרגשות שלנו, להיות מסוגלים לפעול באופן מודע, אנחנו נראה שזה לא מפריע. אלא זה יחד עם אנחנו מפתחים את היכולת, ותחשבו שכשאתם מפתחים את היכולת לפעול יחד עם כל הדברים שאתם מרגישים, אתם מתעצמים מזה, אתם לא נחלשים מזה. זה היופי של הדרך הזאת. בעצם את אומרת שאם לא היה לנו את הידע שיש טראומה שצריך לטפל בה, יחד עם הידע של היוגה, המצב הזה לא היה מייצר לנו סבל, נכון? כן, אני אגיד את זה קצת יותר מדויק, אם היה לנו ידע מדויק על טראומה, שהיא תקינה ולא צריך לטפל בה, יחד עם הידיעה שטראומה זה בסך הכל עוד אובייקט שאנחנו מודעים אליו, אז, ואנחנו מודעים, אלה שמודעים לא משתנים יחד איתו, אז זה לא היה מייצר סבל, לגמרי. ולמה הבחור שרף את עצמו, איך את מסבירה את זה? כן, בדיוק מאותו מקום של המצוקה, ולא ניתנו לו כלים אמיתיים, כן, להבין שהכל בסדר, ולכן המערכת שלו בשביל להפסיק את הסבל הייתה צריכה ללכת לעשות משהו שהוא קיצוני יותר. זה הכל, אבל אותו מנגנון אוטומטי, כן? להפסיק סבל,
אז אנשים יכולים להתאבד בשביל זה. אוקיי, אז זהו, זאת החקירה שלנו להיום. מקווה שזה היה לכם מועיל. ההמלצות שלי מפה, מכיוון שזה נראה שזה הולך להיות ארוך, והולכים להיות הרבה מאוד רגשות ותחושות בתוך זה, לפעמים של תקווה ולפעמים של ייאוש. תמשיכו להיות מודעים, תמשיכו לאפשר לעצמכם להרגיש הכל, תמשיכו לראות את הקושי שבלהרגיש דברים לא נעימים ואת הרצון להרגיש טוב. תראו את כל הדברים ותראו שזה בסך הכל מספר את הסיפור של החיים שלנו, שלכם. וזהו, ואיפה שאתם יכולים, תעזרו, ואיפה שאתם צריכים לא לצאת מהמיטה, אל תצאו מהמיטה, לא יקרה כלום, ואיפה שאתם צריכים להיות כל היום בטלפון, תהיו, וזהו, וזה לא יישאר ככה לנצח. דברים משתנים, מה שהעסיק אותנו לפני שבועיים, לא מעסיק אותנו היום, זה בטוח, בסדר? אז זה הטבע של הדברים. אז תעזרו בסיטואציה הקשה הזאת, בשביל להמשיך את התהליך של המודעות שלכם, וזהו, ואין משהו שאנחנו יכולים לעשות, שיבטיח לנו שלא נחווה דברים קשים, אבל אנחנו יכולים לחוות אותם עם פחות סבל בפעם הבאה. סבבה? סיים בעוד היה? אז נעצום עיניים, נביא כפות ידיים אל בית חזה, נודה על הזכות שניתנה לנו להיפגש פה, ולהמשיך את הדרך שלנו, ותוצאות כל התרגול והחקירה שלנו, נקדיש לטובת כל הברואים, וכולנו נזכה לצמוח מתוך המשבר הזה. תודה רבה. שיהיה שבת שלום, אנחנו ניפגש פה מדי שישי, בין 2-4, אז אני תמיד אשמח לראות אתכם, ותמיד גם מוזמנים כמובן, להמשיך לשאול שאלות, בקבוצת תמיכה או איפה שאתם רוצים, והקלטה תעלה, תחילת שבוע הבא, גם לקבוצה שלנו, וגם לערוצים שלנו, אז אתם תוכלו לצחות בזה שוב אם תצחו, וכמובן לשתף אחרים. סבבה? תודה רבה.